אורויון? אלא, רצית לעשות רולפליי שלך? איז. או את רוצה לעשות את זה בהזדמנות אחרת? נכון, אנחנו עכשיו למעשה... בואו, אלא, תרענני את זיכרוננו, מה היה במשחק הקודם? זהו, מנסה להיזכר איפה עצרנו? אז זהו, אנחנו בדיוק ניצחנו את האנדד. שני רוק. נכון, נתקלנו בפטריה הזאת אחרי שהחלטנו לעשות סיבוב באיזה יער עם מלא יצורים מתים שנראו כמו פטריות. והחלטנו להקים את הפטריה הזאת לתחייה מאיזושהי סיבה? לא, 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 לא! כן, לא כן. נואל החליט להקים את הפטריה הזאת. לא אנחנו החלטנו, לא היה פה שום דבר קבוצתי. לא, אני אומר אני לפני זה, אני באתי, אני אחזיר את זה, בופ. זה כזה, oh, it's alive, cure wounds! כן, ואז הוא קם וקף אותנו. הוא לא קם, הוא סתם תקף אותנו. טכניקלי אני לא מגדיר את זה כתקיפה, זה סוג של מערכת הגנה עצמית בלחץ כמו תמנון, אבל... אני מאוד מגדיר את זה כתקיפה, ועכשיו אני הולך לשרוף אותו. אבל לא מה. את מי אתם הולכים לשרוף? כי מי שתוקף אותנו לא חי כדי לספר על זה. לא, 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 אבל קצת סבלנות. תן לו לנסות להתבטא, אולי הוא יתקוף אותך אישית ואז תיכנס בו. לא יהיה כאן שום זמן לזה. אוקיי, מנקודת מבט שלי, אחרי שדי שכנעתם אותי סופית שלשים מולכם אויב אחד בקרב, לא משנה מהו, זה מיותר וסתם טיפשי. ערן, אני מבקש, אני יכול להגדיר את מספר הטארגטס של אותו לאחר שהשתמשתי שם? אגב, ערן, הבהיר הזה שנתת לנו דווקא היה אתגר, והוא היה אחד. נכון. זה כי הוא שיבש לכם את הקסם מפה ועדה חדשה. אבל אם... ערן, קונסטרקטים? כן, הקלאסטרים שלנו, יש לנו עכשיו ברברי, ויש לנו קלריק, סוג של פייטר קלריק. אז כמו, הבלנס השתנה קצת, אז יכול להיות שהוא לא יהיה יעיל כמו שהוא היה קודם. בכל מקרה, די שכנעתם אותי שלשים לכם אויב אחד זה לא יעיל, חוץ מזה, אלא בהיר היה גם ל-reactions. ו... בעצם של כל אויב יהיה anti-magic field ול-reaction. לא, אני פשוט... לא, אבל אני באמת חושב שכל אויב גדול יהיה עכשיו legendary resistance. זה הגיוני. את צחק על זה כאילו בקרבות שהוא אמר כזה מה עכשיו כל האויבים הם חסינים לסטן? מי היה מאמין? כן ערן, ערן, the bigger they are, the harder they fall. אוקיי, תהיה מקורי פעם הבא. יש בפרק של מאט פרבל שאומר שהבוס כלייר אקשן מזמן מיניאנס. תבדוק את זה. כן, אני באמת חושב על זה שהרבה, שבאמת כשיהיה איזשהו בוס גדול, דרך אגב, מה שנכנתם בפעם הקודמת זה היה ה-Pretty Big Hack Machine, אבל אם יהיה באמת בוס אז הוא לא יהיה לבד, זה בטוח. אוף, תמיד אפשר לעשות בוס שבאיזשהו שלב מתפצל לכמה אוהבים. זה בוס יחיד, אתה הורג אותו, ואז אתה הופך לחבשה. שברתם לי את הרובוט נמר רגל, אז אני אהפוך לאוסף רובוטים אחרים. כן, איתום יש מלא רגליים של נמר, איתום רובוט נמר רגל. רגע, חברים, אתם לא צריכים לתת לערן רעיונות, יש לו מספיק רעיונות. בטח שכן. אתה רוצה לקחת את טיאמט ולפצל אותה? לחבישה דרקונים שהיא נופלת מתה? כן, בטח, זה נפלא. חמש אייצ'נס דרגונס. זהו, עוד לפני, למען האמת לפני, אולי לא לפני שמאט תכנן את זה, אבל לפני שהוא לפחות יצא עם זה, אז יצא הרפתקה רשמית, Rime of the Frost Maiden, שם יש Free-Formed Battle. למי שאולי לא מכיר את זה, אבל אני לא רוצה לספלר אותו עם דרגונס, לא רוצה לספלר על עצמי, אבל הבוס הגדול שם, הורגים אותו, ואז יש Second Form. ואז יש third form. הם מגלים. אומר בין לבין, it's not even my final form. כן. לא, אבל זה מגיע מ-MMOים, זה השפעה של MMOים עדיין. שנייה, רגע, אלון, אל תשכח, הקרב כולו מתרחש במשך 5 דקות. זה
ברור. אבל זה כבר זה כל קרב D&D. תחשוב, כל קרב D&D רציני זה כאילו 5 דקות זה 50 סיבובים. אני בדיוק היום קראתי, אני בדיוק היום קראתי משהו מעניין שיכול לעזור עם זה, אבל זה כבר דיון לזמן אחר. אחרי שסיימתם איתו, אחרי שקיביתם את הרובוט הגדול, אז הלכתם לדבר עם ההובגובלין שוב, ואז התחלתם לחקור את היער, ושם מצאתם המון יצורי פטריות מתים ואחד שנראה חי, וברגע שמידנט העירה אותו, הוא שם כזה וענן של חלקיקים ירקרקים התפשט לכל כיוון, ושאיר היחידה שמחוץ לאזור. וכן, הייתה אמורה לבוא עם אברוס, אבל ערן לא ענה לי על זה. זה תפס סטרטי פיץ', שזה את כולם חוץ משיר. והשאלה היא באמת, האם יש משהו שמישהו עושה כתגובה מיידית לזה? כן, אני קופצת עליו ומנסה למנוע מאברוס לדפוק לו כדורש. אברוס פשוט לדפוק לו ולך כדורש. לא! אתה יודע מה? אני רוצה שכולם יגלגלו דקסטריטי צ'ק. אברוס לא באמת לדפוק לו עוד איזה, הוא כאילו ילך אחורה וכזה, הוא ירוץ אחורה וכאילו, אוקיי, אם אתה רוצה לדבר, אז אנחנו... ערן, אתה, דרך אגב, אם אתה רוצה, אתה מוזמן להעביר אותנו למפה. כן, אנחנו קוראים בגיים פוזד ואנחנו לא רואים את הדמויות. אוקיי, אני לא חושב שזה נורא קריטי, אבל בסדר. אמרתי שאתה מוזמן, לא שאתה חייב. אני אמת, אבל זה טוב, כי אנחנו צריכים לראות את הדמויות כי להיכנס לדף הדמות שלהם, אלא אם כן יש כאן דרך אחרת. פלוס 5 לא שווה כלום. יש לכם דמויות גם בדף הראשי. דמויות בדף הראשי. אם אתה לא יכול לתקשר איתו, הכנתי טאנגס היום, כי אני נחמד ורוצה לתקשר עם דברים. אוקיי, אז בואו נתחיל משיר נמצאת שם בגומחה בפינה על משהו שנראה כמו אוסף של עובש סגול שמכסה מין פאץ' של המנהרה החסומה בשיפוע כזה שעולה, ומנסה ככה אולי דורכת עליו ונסה לראות מה הקטע איתו. לא, היא מסתכלת, מקרבת את הפרצוף, מנסה טיפה להזיז הצידה. It's sticky and moldy, וזה נראה לי כל מה שהיא מסוגלת להסיק מזה ככה סתם, ואז היא שומעת מכזה לאחוריה. מה זה? היא קוראת לאחור. מידנייט! למה למידנייט יש פלוס 4 פלוס 1? כנראה שון אוף גוד לק. שון אוף גוד לק? יש 18 דקסטריטי? כן. זה נשמע נכון. זה היה דקסטריטי סייב גם, שים לב, אבל זה לא נראה לי משנה. זה כן משנה, כי אם זה לא סייב, אם לא סייב, לא מקבל את זה. אבל הדקסטריטי שלה גבוהה יותר מאבריל, אז היא קודם. סטיל אוף גוד לק מביא גם לסקילס, לאביליטי צ'ק, סרן. כן? כן, סטיל אוף גוד לק. סטיל אוף גוד לק זה סייבס ואביליטי צ'ק. אוקיי, אז הפלוס אחד הזה מגיע מאיזשהו מקום אחר. זה אמור להיות גם. לסייבס וגם לאביליטי צ'ק, זה מה שאמור להיות. אז אם לא הגדרת את זה טוב ערן, אז תבדוק את זה גם אצלי, כי גם אצלי זה אמור להיות. אני אחקור את זה אחר כך, נראה לי באמת גם, יש גם שיפור באימפורטר, אז אנחנו נעשה את הדרגה הבאה ושמידנט צריכה לעלות בקרוב בכל מקרה. אז מידנט קודם קופצת על היצור הזה, שבהתחשב בהבדל הגדלים היא כנראה פשוט בלי פלופ און בלי פלופ, וכזה מכסה אולי את הבטן שלו. אני... תופס עם הציפורניים לתוך הייצור, מסתכל עליו מלמטה וכזה. עטיפת טמבל. אני מנס... החייתי אותך, לא בשביל שתחטוף כדורי אש עכשיו. רגע, אני גם רגל לא דקסטרטי. אוקיי. אז הציפורניים נכנסות, זה לא מרגיש כמו בשר, זה קצת פחות קשיח ויותר ספוגי. אם הציפורניים מסתכלת, אומרת את זה ואומרת את זה, אם אתה לא רוצה להפוך לחביתת פטריות, חביתה עם פטריות, תבטל את הענן. מה אבריל עושה? שאלה טובה, אני שומעת את היעיר.
מה קורה כאן? למה אני מוקפת בירוק? טוב, לא, את לא עושה שום דבר מיוחד, מנופפת באוויר ומנסה לא לנשום את הדבר הזה. אוקיי. לא צריך לנשום את זה. אוי, שיט. דרך האור. זהו, את מנסה ככה לנפנף את זה, באמת את מערבלת את הדברים האלה כמו שאת מעבירה את היד דרך אוויר מלא אבק, אבל הם די חוזרים חזרה למקום. מה אברוס עושה? מינאית ביקשה, אז אברוס יהיה נחמד, ולא יתפוק ליצור הזה, פאקינג פיירבול! הכי שוד! אברוס יכין טול דה דד לדקה שהיצור הזה נהיה תוקפני. לדקה, זאת אומרת אם עוברת דקה מעכשיו אתה... בשנייה, בשנייה שהוא נהיה תוקפני, אברוס כזה. עומד 10 סיבובים. אז הוא עומד עם פעמון כזה מוכן? ואז כולכם שומעים בראש, אתם רואים, מידנייט רואה את היצור הזה ככה ממצמץ אליה בעיניים הגדולות שלו, ואז איש, פחות, ארבעתכם שומעים בראש שלכם, אבל אחרת איך אני אדבר איתכם? רגע, ארבעה? לא חמישה? לא. כי הם שיר לא שם. שיר מחוץ לזה. כי זה שאמרתי ששיר הולכת עם אברוס, אני שנייה חוזר, לא באמת פעל. סבבה. אוקיי, אז אני פשוט מעביר במחשבה לשיר שהוא מתקשר איתנו עכשיו טלפתית. אברוס בא ומוריד, כאילו, אתה רואה אותו כזה, מוריד את זה, ואז מוריד את התנועה. אוקיי, נהדר. ובאמת, לאט לאט, תוך כמה שניות, הנבגים האלה יורדים, אולי קצת זוהרים ונספגים לתוך הבגדים שלכם, אבל כאן רובם נופלים על הרצפה. שיר, בוא איתה סי פרזנטיישן. למה אתה פה? מה שרפת המקום, ו... אני אחשוב על עוד דבר. איפה הכניסה הסודית למאורה של זור, זורו, זורו משהו? עברת בית, זה שלי לא פה ואני מעוצבן. היצור הזה... השאלה הוא שנטרלה, מה היו שאר השאלות? הוא צמח. אתם שומעים? של מידנייט בטלפתי, היא לא יודעת אם גם ייצור כזה... צמח, לזכור הוא צמח, לאט וברוג. מה היה הדבר ששרף כאן את האזור? כן, זהו. שיר מנסה ככה להוציא את הנבגים מהרצפה, אבל הם נעלמים לפני שהיא מגיעה לשם, והיא רק אוספת אדמה בידיים שלה. ברגע שאתם שואלים את זה, אז היא ככה חושבת לרגע, ואז ההוגובלינים שרפו את היער, ואז היא מתחילה ככה לשלוף חצים מהגוף שלה, אחד אחד. למה ההוגובלינים? אני לא יודעת, הם פשוט באו והתחילו והרגו את כל ה... ואתם רואים, המבט שלה נתקע על אחד הפטריות המתות. הם הרגו את כולם. שאלה מצוינת, האם אתם מתרבים בהתרבות על-מינית, או אתם מתרבים כמו יומנואידס בהתרבות מינית רגילה? האם אתם יכולים לקרוא את עצמך? זה קצת פרטי, לא? לא, זה ביולוגיה אנטומיה בסיסית, זה לא קשור אישית. אוקיי, מי אתם? נכון, אז אני מידנייט, הקוסם ש... רצה לדפוק לך כדור אש בגלל הדבר הירוק, קוראים לו אברוס. הפסיכיטים מגנים שם זה שיר, שני הגמדים שם זה אבריל, עם החרב, אין לך חרב כרגע ביד, והמשוריין זה היועץ שלה, שכח לי תמוע. השם הוא רגנר. זהו. ולי קוראים מידנייט, ברחתי על שם של הקוסם של האנדוט. למה אני מסוגל לזכור את זה ואתם לא? מדגות. אני זוכר את זה. מדגות.
אני מידנט מלגון. אה, זה השם הפרטי שלו דרך אגב. כן, אבל אני לא יודע את השם הפרטי. זהו, זה סוג של Mad Ghost the Invincible או משהו כזה. כן. אני לא יכול לקחת את השם משפחה, כי אז זה יהיה מידנט the Invincible וזה לא כל כך מסתדר. מידנט רמה 20 תהיה Invincible. אנחנו סוטים מהנושא. מה אתם עושים פה? מחלים אנשי פטריה רנדומליים ומקבלים אשן ירוק לפרצוף. כן. אוקיי. אוקיי. אז הגוב גובלינים הגיעו ופשוט שרפו את היער, הרגו את כולכם, חוץ ממך, והלכו? כנראה? כן, כנראה שהם חשבו שגם אני נהרגתי, אבל... פרדתי איזה איכשהו. אוקיי. אוקיי. אתם שומעים את אבא רוס, אולי נשרוף אותם קצת חזרה. נחשוב, אני פחות נוטה לאהוב אותם עכשיו. אבא רוס שומע חזרה, גם אני רוצה לשמוע. את צריכה להגיד לפטריה. שיר פה מסתכלת פתאום ואומרת, גם אני רוצה לשמוע. היא אמרה משהו? כן, היא רוצה גם היא רוצה להיות חלק מהשיחה. אבל זה די מתאים לשיר לרצות משהו כזה, ודי מצחיק לא לעשות את זה, אז אני מציע לכם לא להקשיב לה, כי זה יחגיז אותה ממש. לפני שמידון תחל מספיקה להגיע לחלק הזה של המשפט, גם כזה עוד פוס כזה של נבגים שמכניס את שיר לשיחה. נו, טוב. היה שווה לנסות. אוקיי. אני לא... שיר, היא סיפרה לנו ש... הופ גובלינים פשוט הגיעו ושרפו את המקום בלי סיבה. אתם... ידוע לנו. אתם פה כדי להילחם בהם? אנחנו לא החלטנו מה אנחנו פה. יש לנו נטייה להילחם בהופ גובלינים, כי אנחנו מתחילים לעבוד איתם, ואז אנחנו בוגדים בהם מסיבה פשוטית כלשהי, ואז הם תוקפים אותנו, ואז אנחנו הוגים אותם אחר כך. זכונה נצרים פעם אחרונה, אני לא חושב שזו סיבה שטוטית. אבל חברים, בואו ננסה לפני שהורגים אותם פה, שנלך לבסיס שלהם ונקנה גור של אחד מהכלבים. למה לא פשוט לאמץ את האחרון שנשאר? כי הוא כבר מאומן בשבילם, ולא מאומן בשביל, ואני לא יכולה לאמן אותו בעצמי. אין משהו שאת לא יכולה לעשות אם תאמיני לעצמך, שיר. אני רוצה גורו שנגדל אותו להיות כלב מלחמה גדול, לא כלב מלחמה גדול. אין לך כלבים שאת כל הזמן... את כל הזמן מזמנת כלבים. יש לי רק להקה אחת. יופי, נו, מה צריכה עוד? רגע, אם את לוקחת את הכלב שלך ושמה את הכלב של הכלבה שלהם או הפוך במכלה, הם מקבלים תכונות בצאצאים, הם בכלל יכולים להתרבות עם זה? אני לא יודעת, אבל אפשר לבדוק. אבל אני צריכה לקחת אותם במישור הצללים, הכלבים לא באמת קיימים פה אותו דבר, זה רק בבועה שלהם. אוקיי, שיר, הבנו שאת רוצה את הכלב, אנחנו מעריכים את האהבה שלך והרצון שלך לכלבים. רגע, רצית להגיד משהו, סליחה שהפרעתי. זה בסדר. בכל מקרה אני אומר, זה כמובן לא שאני מאשר את ההתנהגות של החוק גובלין ואת הדבר הזה שהם עשו. השאלה היא, לפני שאנחנו תוקפים, אולי כדאי לשאול האם זה מה שאנחנו צריכים לעשות. דיברתם כבר, אתם מכירים את זוקס? מי? לא. לא פגשנו אותו. שמענו עליו, לא פגשנו אותו עדיין. הוא יוכל לעזור לכם נגד ההופגובלינים, הם לא... הוא נחמד. אוקיי, את יכולי להכווין אותנו לאיך פוגשים אותו? בלי שיתקפו אותנו דברים מוזרים בדרך? כל המכונות בכל השנייה מפריעות לנו. מה יודעת? אני לא, בדרך כלל לא יוצאת מהיער יותר מדי, אני יודעת שהוא נמצא במערה בצד המערבי של ה... על הקומה. של המערבי? מערבי. דוס, מה לפאר כזה? אמרו לנו מזרחי. איזה... כן, אמרו לנו, יבלבלו, אמרו לנו... דאטווי. זה יפצי עצמם לפה.
התבלבלו, אלכס. לא, לכיוון השני אתם צריכים לא משנה. כן, אחרי שהרגנו להם את המפלצת הגדולה שם, אופ, זה היה כאילו... לא נראה לי שהמפלצת אפילו הפריע להם. זה לא המפלצת שלהם, ולא באמת הרגנו אותה. סתם הרסנו את זה ולקחנו את הליבה בתור לוט. יכול להיות. בכל מקרה, מה את הולכת לעשות כאן לבד? לנקות? לנסות להחזיר את היער לאיך שהוא היה? הנה, אתן לך משהו שעוזר בדברים כאלה. מה זה שם? סורי, מה? מה זה הסגול ההוא שם? סגול? תסתכל על המרקר. זה עובש? עובש מעניין, עובש לא מעניין. ואת רואה מין ניצוץ קטן בעיניים שלה. אם תסכימו להחיק מפה את ההופ גובלינים ולוודא שהם לא יחזרו, אולי אני יכול לתת לכם משהו כתמריץ? אוקיי, מה את יכול לתת? דברים כתמריץ זה טוב. אתם מבטיחים? אנחנו רוצים לדעת מה התמריץ קודם. כן, ואז אנחנו עדיין עושים את זה או לא. למה יש שם בעיה עם היער שלך? מה זאת אומרת? למה להוג גובלינים יש בעיה עם היער שלך? אני לא יודע, הם פשוט באו ושרפו הכל. זה נראה לי מאוד חד סטרי. לא הצגת להם, גנבת להם דברים? לא. אתם שייכים לקוסם באיזושהי צורה? לא. אז למה את אומרת שהוא נחמד? הוא בא לפה מדי פעם לאסוף את הפטריות, הוא עזר לנו, הוא נחמד. למה הוא עזר אותך? איזה פטריות? אברוס, תבדוק אם אתה מזהה את הפטריות כשהיא מתדרת עליהן. איזה פטריות הוא עשה? מי שרוצה מוזמן לגלגל פרספשן. שור. זה הפטריות של האלפים, במקום מזון. מה זה אומרת פטריות של אלפים? אמרת נייצ'ר? פרספשן. כן, אני יוצא מאוזן אחת, יוצא מאוזן שנייה. כן, כן. רגע, זה אמור להיות 19, צריך לתקן את זה. אין לכם בעיה, אתם רואים שדבר ראשון, יש פה כמה כאלו גדולים יותר, ש... זה פטריה שהיא עץ גדולה ועצומה, אבל כרגע שרופה לחלוטין, ופה ושם אתם רואים גזעים קטנים של פטריות קטנות יותר, שבעבר גדלו מהרצפה, אבל עכשיו גם שרופות. זה פשוט, בהנחה מהירה זה כנראה יער כמו שראיתם אצל הדראו, ובעבר היה... שוקק, ועכשיו פשוט צרוף. היי, אז יכול להיות שהם פשוט תקפו כדי לפגוע בקוסם. כן, יש להם איזה קטע איתו. איך נראה, איך הוא נראה? זוקס? איך נראה זוקס? הוא נראה כמוכם, רק ככה מצביעה על מיני, בלי הזנב והאוזניים הבולטות, היא מצביעה על רגנר ואבריל. קצת נמוך יותר וצנום יותר, אבל פחות או יותר? נורמלפטינג כאילו? מה? בגובה של נורם. בגובה של מידנייט כאילו? קצת יותר גבוה? סדר גודל כן, אולי קצת יותר גבוה ממנה. אוקיי, נורם. מעניין. משום מה אני מדמיין פשוט כאילו אחרי כל התלמידים האחרים של אליסטר או אנשים אחרים במקומות האלה, אני מדמיין... לא יודע מה. אם משהו מסוגל ליצור, הגודל שלו לא משנה. כאילו, התולעת הזאת. גם. מי היא מסתכלת בך במין מבט של... רילי? יש לך בעיה עם ייצורים קטנים ורמת הנזק שהם מסוגלים לעשות? לא, אין לי בעיה עם זה. אני חושב שאתה מכיר אותי, לא עשיתי מספיק נזק. כן, זה כזה. טיפית, שני גמדים, ושלושתם עשו גדולות ויכולות. אין ספק. ועדיין, לא יודע. דרך אגב, גם אלפים, למי שאולי מתבלבל, ולפחות בעולם של D&D, הם... אלף גבוה זה 1.70 מטר. די גבוה, לא כמעט.
אני פשוט אומר לאבריל, אל תטרחי לתקן אותו. זה טוב, ההתנסות של הגזעים הגבוהים תהיה מפלתם. לא, אני לא מנסה להתנסה, אני פשוט חשבתי שהוא יהיה מפלצתי. זה לא שאתה מנסה להתנסה, אתה גבוה גם ככה, אתה עושה את זה לבד. אתה מצליח גם בלי לנסות. נכון. טוב, ככה זה שאתה מסתובב עם חבורת גמדים. דברים טובים באים במנות קטנות, די. תגידו, רק לי זה עובד ממש איטי, אתר? אוקיי, אז אני אנסה לפתוח מחדש, קוד אוף דפן. אוקיי, מה התוכנית שלך אם אנחנו ברגע זה הולכים ומאשרים את ההורגון בלינים חיים פה, נכון? אני לא יודעת, אני צריך לבקש עזרה מזוקס, אבל איכשהו לעבור אותם בלי שהם יראו אותי. הם עדיין שם בחוץ? כן. כן. אוי, הנבגי תקשור שלי לא עובדים כל כך רחוק. הוא לא ישמע את הנבגי הזקה. יש לי תוכנית, אבל שומת את העזרה של מידנייט בשבילה. לא, אני יודעת, אתה יכולה... שומת את העזרה של מידנייט בשבילה, אנחנו יכולים להעביר את הפטריה גם בלי זה. לא, למה? דיימנשן דור היא גדולה מדי בשבילי, צריכה שהיא תגדיל אותי. לא, אבל אפשר להכניס אותה לבור. לא, לארג' קריצ'ר כבר לא ייכנס לבור, במצב שלו. לא עם הריהוץ. אז אם מידנייט תהפוך אותי לגדולה יותר, או אותה לקטנה יותר, ואז אני אוכל לקפוץ לדרך, ואז נלך לשם ברגל, עד לבית של זוקס. אולי תהיה מועיל באמת ללכת איתה. תרצה ללכת איתנו לזוקס? לא, אני צריכה להישאר פה, אני צריכה להחזיר את היער, לעשות מה שאפשר. אוקיי. רגע, אז דיברנו על מה שאת רוצה לתת לנו משהו, תמריץ נחמד. כן, אם תבטיחו לי שתעזרו, אז אני יכול לתת לכם אולי כמה דברים שיעזרו לכם. כמה דברים, אוקיי. אני לא נוטה להגיד לא, אני פשוט... אני אומרת להביא למידנייט להחליט. זה פטריה. זה פטריה, אז מה, זה החתול מחליט? כן. אוקיי. אמורוס יושב על הרצפה פשוט. אמורוס! מידנייט מסתכלת על... אין לי שום להחה שיעזור למקום כרגע, או להסתיר אותו, או להקטין את הפטריה, או להגדיל את שיר. אני חושב שזה... אולי יש משהו שיהפוך אותה לבלתי נראית בזמן שאנחנו לא פה, שהם לא יחזרו ויפגעו בה? להחביא אותה באיזושהי דרך? איזה קוסמים אתם באמת? אני יכולה לקבוע... אני עובד על משהו שהיה יכול לעשות את זה, אבל זהו. אני יכולה לתבוע את הטריטוריה לשלי, ולראות אם הם יעיזו לתקוף אותה. תהיי פה בשביל זה? מה? רוצה לבוא ולאיים עליהם ולהגיד לך מעכשיו זה הטריטוריה, עכשיו, להגיד להם עכשיו זה הטריטוריה שלי, אל תתקרבו. שתלתי עצים ואתם לא תשרפו את המקום, זה מחוץ לטווח שלכם עכשיו. ואז הם פשוט יחכו שילכו, שנלך ויבואו. ואז יהרגו אותה עוד פעם. רגע, אז מה אם כולנו נמצאים פה בלי שהם יראו אותנו יוצאים והם יחשבו שאנחנו עדיין בפנים? הכי קל להפוך אותה לבלתי נראות, בלתי נראית, ואז לעבור אותם, ואז שתופיע מחדש. היא לא רוצה לצאת אבל, היא לא רוצה לצאת מפה אבל. אני יכול לעשות פולימורף, ולהפוך אותה למשהו אחר ולהוציא אותה. תראו. ממש ממש נושאים להוציא אותה, להפוך אותה לאכבר, ואז להוציא אותה מפה. אני מציע צהב, אבל... אוקיי, תראו מה אני אומר. מה שאני אומר זה דבר כזה. אני לא חושב שיש שום סיבה שהם יגיעו לכאן עוד פעם, המקום הזה כבר שרוף למיטב הבנתם ואני לא חושב שיהיה איזשהו נזק אם היא תישאר כאן. יש פה גזעים, מה הם ירצו לעשות מדורה להתחמם? הכל כאן שרוף, אני אומר ואני מצביע לך על הגדמים של עצים שיש כאן. כן, אף פעם לא השתמשת בעץ שרוף כדי לעשות אש? לא. תסתכל על העץ הזה הענק, השוכב. זה? מה לא, מה שאני מסמן, זה טיפה יותר דרומה. אברוז, אתה מכיר Magic Mouth?
כן, מכיר את הקסם. אתה יכול לעשות שהוא יעשה רע של... אני לא יודע את הקסם, אני שמעתי על הקסם. כל הנפושים הלא נכונים יש היום. אני יכול לעשות אותו שיעשה בומפים קבועים עד שהמפלצת תגיע. ואני אקרא ללאוד מרס הזה בומפר. כי הוא יעשה בומפ. בום, בום, עד שהיא תבוא. מה? במקרה הכי גרוע, אני יכול לתת לה שעה של, של שקט, אבל יותר מזה לא. להפוך אותה לשקטה לחלוטין, כן יעזור לו שיחשבו ששום דבר לא חי פה. שעה של שקט, התכוונתי בקטע של... אני שם לה טלפאטיק בונד איתנו, ואז אם קורה משהו, אנחנו פשוט מופיע... שיר מופיע פה בשנייה ומפרק את ההופ גובלינים האלה, יחד עם עוד מישהו. אני באמת חושב שאם אנחנו פשוט נשאיר אותה כאן ונלך למסע שלנו, בסופו של דבר, במידה ואנחנו כן נחליט לעזור לה, אז תהיה מוגנת כאן. אני חושב שאנחנו... רגע, מידנייט. רגע, אני חושב שאנחנו עכשיו פשוט מבזבזים זמן בשיחה הזאת. שנייה, חשוב, זה משהו חשוב. מידנייט, מה אם תצבעי בעלות עליה? בפני האוב גובלינים. מסתכלת. אני לא בטוחה שהיא אומרת את כל האמת גם. אז כאילו, אנחנו מאוד ססים להאמין לה מול הגובלינים, אוב גובלינים, וזה די הגיוני לא להאמין לאוב גובלינים, אבל עדיין, לא בהכרח היא אומרת את האמת. אז אני נשאר את רלים ונלך לבקר את זוג. זוג? זוג? ווג? זוקס. הבחור שבונה. זוקס? ואתם יכולים להטיל עליה אינסייט לנסות להבין אם משקרת? אני מעדיג לנסות להפוך אותה לצו. אולי אני אלך לשאול את השוברת למה הם שרפו את הכל והרגו את כל הפטריות? תמי, אני הולכת להטיל עליך לחש שהוא ירפא אותך. אובייסלי ליינג. גלגל דספשן. תנסי לו להתנגד לו וזה יביא אותך למצב בריאות הרבה יותר טוב. דספשן? אין לי מושג. מה הרמת התבונה שלו במקרה הזה? יצורים די גוליבי לדעתי. אם הוא זורק ביתרון כי ריפינו אותה? לא. ניסיתי. אני אפילו לא רואה כמה גלגלתי על זה. כן, אנחנו חברה. יש דרכים אחרות לזה שקרון לבוא שחר. היא מסתכלת עלייך. אני לא בטוחה לגבי זה, אני מניחה ש... זאת אומרת, אני אתרפא את השאר לבד, זאת אומרת, ברגע שיהיה לי זמן עם האדמה? ברגע שאנחנו הולכים, הם יבואו שוב, אין לך זמן, פשוט תשתפי איתי פעולה וזהו. אתה מוזמן לגלגל דספשן שוב. זה כבר נראה לי יותר אינטימידיישן, לא? לא, היא משקרת. אפשר לאיים על מישהו בשקר. זה חצי כשקר, כי כנראה הם כן יבואו וזה, אבל... אנחנו לא יכולים לדעת, זה הקטע. את רואה שהיא מתחילה באמת קצת להיכנס לחרדה וכזה? כן? הם אמרו שהם יחזרו לפה? הם אמרו שהם שרפו בשביל להזיז את כל הבסיס שלהם לפה, כי זה הגיוני, כי הם יושבים על התולעת. אוי, כן, זה יכול להיות בסיס נפלא, הוא מוגן לרוב הכיוונים. אוקיי, מה שאתם יכולים כדי לעזור? בוא נמור! אוקיי, היא כן מספיק אינטליגנטית להבין ש... שזה לא מרגיש כמו ריפוי, בוא נגיד זה ככה? כן, כי היא מרגישה צורך של... לזרוק הצלה. בריפוי אין באמת הצלה. מה ה-DC? 15? זה וויזדום, נכון? כן. לא, באמת... זה כזה, אתה רואה שמתחילה ככה להתכווץ ולשנות צורה והיא כזה זה לא מרגיש טוב, זה לא מרגיש טוב, וכזה... למה את מתנגדת לריפוי המיוחד של מידנייט? מה זה היה? זה לא ריפוי? זה ריפוי מיוחד. זה מרפא אותך, מוסיף לך הרבה חיים, אל תהיי נודיקית. היא לוקחת כמה צעדים לאחור. אני לא שואלה בעתיית. חבר'ה, אתם מפחידים אותה, ואבורוס מתרחק הרבה אחורה. אבורוס מתרחק הרבה אחורה.
היא מרימה את היד שלה לכיוון מידנייט ו... ניסה לעצור אותה ואומרת תשמרי מרחק, אני לא רוצה את זה. יש לך שתי אופציות, לבוא איתנו בצורת צו או להסתדר עם הגובלינים אחר כך, או גובלינים. לא, אני רוצה להישאר ביער שלי, אני רוצה לטפל ב... בשטח הזה. טוב, אנחנו ננקור את מותך אחר כך. מי נהיה מסתובבת ומתחילה ללכת? תגידי, מה התפיסה של הזמן שלך? מה זאת אומרת? כמה זה קצת זמן, כמה זה הרבה זמן בשבילך? רוב הסיכויים שיר שהיא הרבה יותר אינטליגנטית ממך על תפיסות זמן וכאלה, או באופן כללי, את כועסת, הולכת משם, אתם רואים את הסנף רוצה. עוד שאלה נהדרת, אני רגע. איך היא אמורה לענות על זה? זאת אומרת, זה לא בדיוק שאלה... כמה זה הרבה זמן? כמה זה קצת זמן? האם גדילה של פטריה זה הרבה או קצת? תחליט אתה מה היא אומרת. פטריות גודלות בזמן שלהם, אני לא מבינה את השאלה. אוקיי, אז ואם אני יכולה להבטיח לך שאת תהיי בתוך היער שלך זמן שלא יספיק בשביל ששום פטריה תגדל, זמן שאפילו לא רלוונטי, חלקי קטן שלא קשור לכלום. כן, הפטריות לא גדלו אם אני לא אעזור להם, אם אני לא אהיה פה. אני מאמין שמה שאני רוצה לשאול זה כמה מחזורים של ימים. אין מחזורי יום. אני מבין את זה. השאלה היא, נראה שהיא מסתכלת שירות, מסתכלת שירות על רגנר, אנחנו רואים את האקסצ'יינג הזה של ממש אחת מול השני. מה זה יום? זה לא רלוונטי. בגדול, מה אם אני יכול לומר לך שהזמן שאת לא תהיה פה תטפלי, הוא חסר משמעות, כי הוא כל כך קצר. אין לזמן, יש בכלל משמעות. שקט יואל, נמשיר ונסה לבלבל אותה. גלגל פרסוויז'ן בחיסרון. אם נמשיך לגלגל חברים, בסופו של דבר אנחנו נצליח. תנסו את מה שאתם טובים בו. נגיד, אני הולכת לנסות לאיים. האם זה כישלון, ערן? היא מסתכלת על שיר ונראה שהיא לרגע מתעלמת מאחרים. מה בדיוק את מציעה? שאנחנו ניקח אותך איתנו לזוקס, נדבר איתו על איך אפשר לפתור את הבעיה של ההובגובלינים, ואז תוכלי לחזור לכאן ולהמשיך לגדל את הנבגים שלך בלי שהם יפריעו ושהם לא יהיו סכנה. אוקיי, אז איך אני אעבור את ההובגובלינים שמחכים שם בחוץ, כמו שאמרתם? את צריכה לקבל את הלחש של מידנייט. מידנייט, אתה הפכי לתו, ואז אנחנו ניקח את התו ונעביר אותו בשקט דרך הזה. צו? זה לא נשמע כזה נוח. זה זמני. את מעדיף לחיה אחרת? איך אמרת שקוראים לך? אנחנו יכולים גם ארנב. אני אחשוף את הקרקטונים שלה, כי אתם כבר... כי אמרה לכם אותו. כן, אוקיי. שנטרלה, תקשיבי, לא הכל נעים ולא הכל נחמד, ולא הכל טוב, אבל זה מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לך. אנחנו צריכים שתקבלי את זה. אוקיי. מידנייט אכזרי. מידנייט בודקת משהו. אבל רוס, אתה יכול להטיל את הלחש? מה באמת? אני צריך לבזבל את הלחש? אתה לא בדיוק אחרי מנוחה ארוכה. לא, אנחנו לפני מנוחה ארוכה. לא, אנחנו אחרי, אני מלא. אחרי. אתם אחרי. אנחנו אחרי. עכשיו בוקר 14. אוקיי. האם אני יכול להפוך אותה לפלנט בייס קריצ'ר? סמול במקום... מה כתוב בדיוק על פולימורף? פולימורף הוא לחש כל כך פתטי. עכשיו זה בכל מקרה זה חלפתי, ערן, מה זה משנה? יואל אוהב להתלונן על דרואידים והוא מתעקש לשחק אותם. אוקיי, יואל, תעשה את זה ככה. האם מבחינת פלאף אפשר לומר שהיא נהפכת במקום לחיה לצמח? עם פולימור. כן,
כן, כאילו, מה הסיפור של הפלאפר? יש בעיה עם פלאפר, אני? סטטיסטיות מכניות של צו זה צמח. כלשהו. שזז. אני מתאר לעצמי, מידת ככה מטילה על הלחש והפטריה עצמה הזאת הופכת לווינוס פלייטראפ כזה קטן. כן. אתה יודע מה? בסדר. בסדר. הנה, יש בסדר. טוב, יאללה, מינה מטילה את הלחש. קדימה, מינה. היא הופכת לווטן שרב. לשרב. בסדר, שרב. זה מה שיש לו את הסטטיסטיקות, זה לא באמת משנה. פוף. בסדר. יופי. איך מתנהג הוויקנד שרב? אני לא יודע, אבל שיר מרימת השרב. 10 hit points והוא שיח שיש לו רגליים, פחות או יותר. כן, שיח עם רגליים, זה נראה כמו בסרטים שאנשים נכנסים לתוך שיח ומתחילים לעקוב אחרי אנשים. נכון, במומינים יש את הקוץ הזה עם שתי רגליים שמעצבן תמיד? כן, אז היא הופכת באמת לאוסף של סבך ועשבים וכזה, אתה רואה אותה ככה? ידע נפעל תקשר? אנחנו נמצאים בזה כאילו זה פולימורף, אז יש לה את הסטטיסטיקות. יאללה, דוחסים את השיח לתוך הפורטבול הול. אני אשב איתה שם לוודא שהיא לא שוברת שום דבר. מעולה, שיר עם השיח. בתוך הבור. אני בטוח שיהיה לכם אחלה של דו שיח. אוקיי. אתה לא הולך לשכנע אף אחד להתקיע את פולימורף לשיח. מי איפה? קיירו? איך חזרת לפה? לא רגנר חבר'ה! ותשאלו את תשאלו את השוברת למה הם שרפו את היער? אנחנו נשאל. אנחנו לא הולכים לחפש עכשיו את נוקס? נעבור דרך הגובלין. ושיר בתוך הבור עם הצמח, אני מבקש מכם לשאול. אוקיי, אבל אם אתם לא רוצים לספר לה שהפטריה אצלנו ושהיא חיה, איך אנחנו נסביר את זה שאנחנו יודעים שהם עשו את זה? תשאלו אותה למה היה, תשאלו אז למה היה שרוף. לא, למה הם שרפו? לא, בואו פשוט נניח שאנחנו חכמים מספיק כדי לדעת שהם שרפו, כי ככה. אם מי שואל איך אנחנו יודעים שזה הם, נגיד שהם המקורות שלנו. אברוס, אתה שרפת את הלחש או אני? אתה. אוקיי. אני רק רוצה לציין שהפכתם אותה ליצור קטן שלא מסוגל לדבר לפני שספיקה לתת לכם את מה שהבטיחה. לא נורא. לא נורא, היא תדבר איתה. לא נורא, יש לנו זיכרון קצר, אירן, הכל טוב. אירן, אני לא מזיז את עצמי כי אני בבור איתה. כן. אוקיי, בואו. יאללה. יאללה. מות זוזי. מינה ניגשת לגובלין הראשון שרואה. אור גובלין, למה שרפתם את היער? הוא מסתכל, למה זה עניינך? למה קודם הצלחתי להזיז אותה? עכשיו לא. את עם הסמנה בנכון? את בוודא שאת בתצורת בחיר הדמויות? מינה נעמדת הכי זקוף שהיא יכולה, שזה לא משפר הרבה, ואומרת, כי אני דרואיד, עכשיו למה שרפתם את היער? הוא נראה לי בעיקר מתעלם ממך. למה כולם עושים את הטעות הזאת? אוקיי, הבנתי, הייתי על המחש. מידת, אני מזכיר לך שאנחנו לא מחצים קרב. איפה אתה מיל? הפירוץ העלוב לגובלין פה, מתעלם ממני. תגידי לו שלא דברי להתעלם ממני. זה לא בהגדרת תפקיד שלי לדבר איתכם. אז איפה מי שיש לו הגדרת תפקיד לדבר איתנו? אני מאמין שהוא מדבר על ירגה, איך שלא קוראים. איפה ירגוף? ירגות כאן. הוא מדבר על הקלאמזית. ירגות כאן, אני אומר. השוברת, השוברת. נו, היא קלאמזית, היא שוברת דברים. אני ככה קרוב מלהוריד לאברוס עוד היט פוינט. אוקיי. יאללה מידנייט, רוצית לדבר? הם מתעלמים ממני! דבר עם הבוסית, דבר עם הבוסית. הבוסית לא תתעלם.
מינה נעמדת מתחת לתותח, כי היא נכנסת מתחת לזה, וכזה, איפה ברייקר? אתם לא רואים את השם של הדמות? כן. אוקיי, למה צרפתם את היער? מה זה עניינך? יעני דרואיד, למה צרפתם את היער? דרואיד זה האלה שחיים ביערות? אלה שמספקים עצים, כן. בואי נגיד שזו הייתה החלטה טקטית, שום דבר אישי. כאילו זה מנע אוכל ממשהו, הציק לכם במשהו, היו שם יצורים אחרים, כלשהו שראינו את הגופות שלהם? בואו נניח שכן. א', ב' או ג'? כן. אני רוצה... מינה מסתכלת לאברי, אברי, אני יכולה לשבור את השובר? את השוברת? בתגובה... דבר שאני... איך היא אומרת את זה? מסתכלת על עליה, כאילו למעלה, מסתכלת על אברי... אברי, אני באמת יכולה לשבור את השוברת הזאת? כולם, כולם, חוץ מירגוס והשלושה שעומדים ליד כל תותח, שולפים את החרבות שלהם. והאלה שעומדים ליד תותח, פשוט ככה, אחד מהם תופס את ההגאים שלה פחות או יותר, ובוודא שהוא מכוון אל אחד מכם. ואז ירגוס מסתכלת עליכם, מה רציתם? לא, היא פשוט עצבנית, אל תקחי אותה ברצינות. רואי, חתולה קטנה ולא מזיקה. אוזניים של מידת יורדות אחורה. אולי פשוט תתחפפו מכאן ותחזרו, כי יש לכם את הטבעת של זוקס. תראי, ירגוף, אנחנו רוצים לעבוד איתכם, אנחנו צריכים לדעת מי האויבים שלכם ולמה אתם נלחמים בהם או למה אתם שורפים אותם ואת כל היער. העניינים שלנו זה העניינים שלכם, העניינים שלנו. כל מה שאמרתי, כן, סליחה, סליף אוף דה טאנג. העניינים שלנו הם העניינים שלנו. כל מה שאמרתי זה שאנחנו יכולים לעזור לכם להיכנס למבצר של הקוסם הגדול שיש פה, מה שזה לא יהיה. כל מה שאתם מוצאים שם בפנים שלכם, אנחנו רק רוצים את הטבעת שלו. אנחנו יכולים להיכנס לשם בעצמנו, כמו שראית חיסלנו כבר את הרובוט הענק הזה ששלחתם אותנו. אוקיי, אל תתנו לי לעצור אתכם, בהצלחה. אבל אם את רוצה את העזרה שלנו, את צריכה לשתף פעולה. אני אעזור לכם להיכנס למבצר אם אתם רוצים. אנחנו נסתדר, זה לא מה שאנחנו מבקשים. אנחנו רוצים לדעת מה היה ביער הזה ששרפתם. זה לא עניינכם, וזה לא קשור למה שאנחנו צריכים. אז אין לי שום סיבה לענות לכם על זה. וואו, בא לי להגיד תמיד נשברי אותה. בוא נוציא את שיר מהפוטאבל הול עם השיח או בלי השיח. אם כך סלחו לנו בזמן שאנחנו נלך לכיוון שהפניתם אותם. אנחנו נלך לאחוזה בינתיים. תודה רבה על כלום. למה כולם פה עם חרבות שלופות? שיר, מי פתח? אנחנו לא הוצאנו את שיר. לא, רק העלינו את זה בתור רעיון. לא, בכל מקרה. אתם רוצים, אוקיי. לא, לא. אבל אם אנחנו הולכים לעשות את זה, אנחנו צריכים לבד... תנו לי להתחיל את זה בצורה טובה, אוקיי? לא עכשיו שהם מוכנים. ואני אומר את זה הכל כמובן בראש. כן, ואני אומר בראש, עדיף לנו לא להילחם איתם אלא אם כן אנחנו חייבים, אלא אם כן את חושבת אבריל שיש סיבה אסטרטגית להילחם בהם, כי אני בטוח שאת לא תילחמי איתם רק בגלל שהם מעצבנים. נכון? אני מסתכלת עליך תוך כדי הליכה כזה. מאיפה קיבלת את הרעיון הטיפשי הזה? אנשים מעצבנים, אבריל מתעצבנת, אבריל תוקפת, כאילו ככה זה עובד. אבל, לא, אין לנו זמן לבזבז עליהם. יהיה לנו מחנה חדש פה. אני מסתכלת על המחנה של האוב גובלינים תוך כדי שעוברת השומרים האחרונים, כאילו. אני רק רוצה בתור אלם להזכיר לכם שאתם כנראה כבר מבינים ששיר פועלת כלפי האחרים בשני מודים. במוד של שיר ומוד של כאב, שזה השם המלא שלה. שעצר במילה אחת להסביר למה צריך לעשות. טוב, נפל לכל יש את היכולים של כבר עצמה כאב. טוב, בוא נ...
נפגוש את הקוסם, נראה כמה הוא משלם לנו לאות הגובלינים, ואז אולי נעשה מזה גם קצת כסף. כן, כן. לא, התוכנית שתמיד פועלת, לדבר עם כולם, לקחת את העסקה הכי משתלמת, ולפגוד בכל מי שנשאר חי. או לקחת את שתי עסקות. אבריל, את באה? אבריל דרגמן נשאר מאחורה. בוא נעלה למעלה, בוא נעלה למעלה, אל תלכו על הדבר הזה, הייצור יקר. לא, אתם עוברים מעל זה עם החבל, זה כבר סגרנו את זה. או החבל של מידנייט. אוקיי, נהדר. נהדר. טוב, אז עקרונית אנחנו צריכים להיות בצד השני איפה שהבליסטראות האלה. עקרונית, לכו לפה ואז תוציאו את שיר וזה ותחזירו את הפטריה למצב הרגיל כי זה מחוץ לטווח ראייה שלהם. לא, יש שם הצעה למה שיכולה להיות בתוך התיק. רגע, הכבישים האלה... לא להתקרב, לא התחלתי את הדברים האלה. למה? כן, זה למה לשם. כן, כן, אברוס לא היה מתקרב כל כך מהר לדברים האלה. אחורה? כן. שנייה, רגע, אז בוא נוציא רגע את שיר ואת את השיח. לא, תשאיר את השיח בפנים. מה אכפת לך שיח? הדלת שלנו. בואו לפה, רגע. אתם רוצים להוציא את שיר? תוציאו את שיר, כן, תוציאו את שיר. אני אוציא את שיר. אצלי. איתי זה אצלו. השאלה אם אנחנו שוברים את הרובוטים או ממשיכים, עוברים את הגשר וממשיכים... צפון מערב. זה לא אוהב אותנו כי כבר שברנו לו איזה מיליון רובוטים. אני חושב שבאמת בשלב הזה אתם רואים את התולעת המכנית עצמה, פשוט ככה עוברת ככה, אתם רואים את זה ככה עוברת מעל, יצאת מהגומחה הזאת, מסתכלת עליכם קצת במבט כזה של רק תתקרבו עוצרת וחוזרת למטה ונעלם. שמעתי. אוקיי, אז אנחנו מוציאים את גברת פטריה החוצה כדי שתדריך אותנו באיך מגיעים לבית שלו. לא, אנחנו מוציאים את ההדרכה. עוד פעם, היא אמרה שהיא לא מדריכה, היא לא יוצאת מהיער. היא לא יצאה, היא לא יודעת את הדרך. בסדר, בוא נלך את זה. תשאירו אותה בתוך ארון. שיר מניחה אותה בתוך עציץ שהיא רצתה לשים שם צמח בתוך הפורטבל הול, אבל לא הספיקה לקנות. אני בטוח שצמח לא ייחנק בתוך הפוטו מוכר. הצמח ייחנק? בית, איך הוא אמור לעשות פוטוסינתזה? לא, אתם צריכים להכיר, הצמח לא ייחנק, הצמח יחנוק אותנו. ככה זה פועל, הצמח יחנוק אותנו, שנהיה בפנים. זה טוב שלא מצטע. טוב, לא משנה, בואו, פשוט. הפואנטה, יאללה. כן, נכון, האמת שיר תניח לה על הביסאים הצמח אחת מהבריבינג בבלס. לא הולכת לבזבז את הברידינג בבל שלנו על זה. זה מתחדש בסוף היום, היא השתמשה בשלה. אוקיי, פה אני רוצה לעצור רגע. כי מה שרגדר, הדבר שרגדר מתקרב אליו, אוקיי, בוא נקרב רגע את אברוס קצת. כן, אני כאילו לא רואה אחד, אז אני כזה, what the fuck? אברוס הולך ממש לאט. הדבר... ממש איתי לי. נהיה. רגע, איפה בעלי החיים שלנו? עבר יום, לא... לא בעלי החיים. כן, לא השתמשתי בהם. אתם מתקרבים למשהו שנראה כמו הר עצום של מתכת, של סקראפ, וכל כך בבלגן גדול כמו מזבלה אחת גדולה. אני מסתכל על זה, משהו זז בפנים? לא שאתה רואה. חברים, אתם רוצים שננסה לרוץ מהר לבפנים ולמצוא את הקוסם? רגע, שנייה. מייג אוף טריקס. מייג אוף טריקס. יש לך את הטבלה לגלגל בה. מה? יש את הטבלה של הבייג אוף טריקס. אל תשכח. כן, אני מחפש איפה אני אמור לשפת. אתה פותח את הטבלה ויש לך בתחתית את הלחוץ על רול. אינבנטורי? לא באינבנטורי. לך צד ימין, איפה שהצ'אט. יש לך סימן של שלוש נקודות ושלוש פסים לידם? ליד המוזיקה? משמאל למוזיקה. לא, משמאל למוזיקה. בין הספר למוזיקה. אוקיי. תלחץ עליו, שם תלחץ על Bag of Tricks ותלחץ על רול שיש בתחתית. אחת, שתיים, שלוש. אוקיי, אז אתה אמור מסוגל עכשיו לגרור אותם למשחק. קול. כן, שתופסים את השם וגוררים, מגניב. ג'יינט וויזל. ויש לנו עינה.
נמחק אחד מהם ערן. Permission to new token, למה לא יכול להתקן? תן לי רגע לוודא שיש לכם הרשאות גישה לכולם. Permissions, all players, owner, save. הנה, לא נותן לי, זה הכל. זה חיית רכיבה. It's a giant hyena. תניחו עליהם שני גמדים בזירה, כמו הסצנה מ... שר הטבעות שיש מלא אנשים על פילים עם חניתות. אבריל, רגנר, תבוא. אני אקרא לו ברוס. כן, שימו לב שרק הג'יינט וויזל באמת מסוגל לראות פה. אני מדליקה את האור על המגן שלי בזה. כמה שוקל הוויזל? כמה שוקל הוויזל? כן. Is that your question? לא משנה, לשיר בכל מקרה את הקרי קפסיטי, לומר לו להיות סביבה כמו צעיף, אז זה לא משנה. סמול הוא מדיום לדעתי. כן, זה לקח לי רגע לקלוט את זה. השאלה אם אני יכול להיות קו על הוויזל. הוא מדיום, האם אתה סמול? אני סמול. אז כן. אוקיי, עכשיו מידן פיקאור. לייט! אני רוכבת על הוויזל, גם אם אתם יכולים לרכוב על ההינה שניכם, או אחד על דור ושתור כבר, אחד על דור הוא מדיום, אתם שמאל, אתם יכולים לרכוב. לא, הם מדיום. גם עדים הם מדיום. אתם מדיום? כן, מי היית מעוניינת שירכב על ה... הנה, את, אני, או שנינו. באמת, אתה עוד... אני מצטנה. ברברי שרוכב על הנה זה מפחיד. לי אין שום בעיה ששתי דמויות ירחבו על יצור אחד שהוא סדר גודל גדול מהם, אבל זה מקשה עליו. הוא מסוגל לסחוב, זה פשוט פעולות נהיות קשות לו. נשמעת. זה כמו תנסו לעשות את הדברים שאתם עושים יום יום, תוך כדי שמחזיקים מישהו סכמח. מידנייט, הדוב יכול לעקוב אחריי? כן. למה אתה רוצה שנרכב על החיות במקום ללכת ברגל? זה נותן יתרון טקטי, לרכב על בעל חיים בקרב, בנוסף לזה שיש לה מהירות יותר גבוהה. זה המהירות. לא בטוח שהם יעים יותר ממנה. נכון. בוא, רונלד, בוא. הם יותר מהירים ממני, זה בטוח. לא, אז... כן, אבל אני לא סומך עליך. אוקיי, טוב. אני ארחב עליך, ברוס! קוראים לברוס! ברוס. ברוס ויין! המבין יבין את הקשר. כן, אני חושב שבעיקר צריך שלא להבין את הקשר. טוב רגע, איראן בא לתאר מה זה הדבר הזה, עצרו. אמרתי, זה נראה כמו ערימת מתכת, היא בגובה של 40 פיט, שזה לפי דעתי, זה לא ממלא את התקרה פה, גם ה... זה פחות או יותר נראה, זה קיר של מתכת שסוג של נשען, זה ערימת מתכת של סוג של נשענת על היציאה מהמערה הזאת. אז שיר קוראת למלודי ואומרת לה לעוף לגובה להסתכל אם היא רואה משהו בקצה למעלה. איפה מלודי? כאן, שיר מסתכלת לדרך העיניים. איפה זה שוב? פה. כאן, אוקיי. אני רוצה פשוט שיהיה שם, כי אז יותר קל לראות מי זה מי. קצת קשה להבדיל פה. אני אשנה את זה בדיפולט טוקן. לא, היא פשוט רואה ערימה. פשוט ערימה גדולה שנסגרת 40 פיט אל הקיר. אוקיי, שיר מעיפה אותה לכאן. ופה יש משהו נראה כמו כניסה של מנהרה, הכניסה של מנהרה היא בגובה של 10 פיט. נקטעת. מנהרה צמודת קרקע. אוקיי. מה הגובה של המנהרה? כאילו מה הגובה של הפתח? 10 פיט, לרוחב, לאורך, בגובה. אוקיי. שיר כזה יוצאת כזה. זה מעניין של מלדי, אתם יכולים להמשיך, אני ארוץ אחריכם, אני רק מסתכל פה מסביב. יש
כן, גם משם מלודי יכולה לראות את היצורים הללו החרקים שעובדים על, על הקשת העצומה ואת הקשתות המרחפות שככה מסתכלות על כיוון ואז עזור קצת ומסתכלות שוב. פה ממערב יש עוד מנהרה שיוצאת שכנראה מובילה לאיזושהי מנהרה אחרת, מנהרה אחרת והיא יכולה לשמוע את הרמבל במנהרה העוקפת של האי שנראה כאילו פשוט עושה סיבובים פה. מלודי, פלופ, נעלמת. זה לא מוחק לי את התוכן, אני לא יודע איך. או שאני לא יכול. אוקיי, שאומרת, טוב, אם זה לא פה דרך המתכת זה דרומה. ואז פונים שוב צפונה. טוב, אז אנחנו נכנסים לאזור המתכת. חלק, אני שמחה רגע ליואל. יואל הלך. אוקיי. אתה יודעים מה, אני גם לא מתנגד כמה דקות הפסקת שירותים. אוקיי. פספסתי משהו מעניין חשוב או סתם? לא, עשינו הפסקת שירותים. כן, הפסקת שירותים קצרה. יואל. הרי, אני אחכה שנייה לעבור. בגדול שיר אמרה שפה יש דרך נוספת, כך שאם אנחנו כאן למעלה זה לא הדרך הנכונה, אז פשוט ממשיכים למטה ופונים. אגב, אם אתם לא משתמשים בזה, אז אולי כדאי, צריך להיות לכם גישה לפלייר סקרין שמכיל כל מיני טבלאות אקראיות ביניהם ה-Bag of Tricks. פלייר סקרין, אתה מדבר בג'ורנל אנטרי? לא, זה צריך להיות טאב קטן בפינה ימנית למטה של המסך שלכם. עכשיו אני רואה את זה. ושם אפשר לגלגל גם את ה-Bag of Tricks. האמת, לפני שאנחנו נכנסים, או יותר נכון ממשיכים להתקדם, אז רגנר ייקח רגע את מידנט הצידה, יגיד לה, אפשר לדבר איתך שנייה אחת? לדבר תמיד אתה יכול, אני לא חושבת שאני יכולה למנוע ממך. תוך כדי שהיא מראש בתוך תיק שלה, כאילו... אוקיי, אז הוא לוקח את הרגע הצידה ואומר, תראי, אני חושב בעניין הצבוע הגדול שהוא יכול להיות יותר מועיל אם אני אשתמש בו מאשר אם הקוסם אשתמש בו. אני אקרא את הדור שלי בלי שום סיבה אתמול בצורה מטומטמת בשביל מה בדיוק. רגע, רגע, רגע עם פלשבק של דוב כזה, מנסה לשרוט רגל עצומה עם התכף ואז הרגל וופ, שמוש. קודם כל, אני עדיין לא הייתי בטוח בדיוק איך להשתמש בו, אז הוא הלך לאן שהוא רצה. ודבר שני, תראי, יכול להיות שהוא לא יסידי בזה שימוש לא נכון, ועדיין אני חושב ש... שדעת, אם אנחנו חלק מאותה קבוצה ועוזרים אחד לשני, אז אני מצפה כמו שאני עוזר לך ומביא לך חפצים שיכולים לעזור לך, כמו האבנים שלי והג'מס שלי, אני מצפה שאת גם תעזרי לי בתמורה. לומדים מטעויות? אל תקריב דובים בצורה מטומטמת, תקבל פעם הבאה חיה. אם אתה ממשיך להקריב את החיות שלי בלי שום הצדקה כלשהי, אתה לא יכול להגיד לי לא לכעוס עליך על זה כסף, אה? אני כל... תגיד אינסייט שלי. כן, זה נשמע כמו שיחה בין מורה לשוליה, בין כהן לשוליה שלו במקדש קלטי עתיק. אל תקריב דובים בלי סיבה. למה הוא מגלגל אינסייט? בוא נראה. תן לי את התוצאה. לא, תגיד לי למה הוא מגלגל אינסייט. כמו שהיא כועסת, אבל לא עליו כרגע. כועסת על הגובלינים, היא פשוט מוציאה את זה עליו. הוא גלגל 25. כן, הוא יכול בקלות להבין שהוא לא המטרה שלה. שלה פשוט אבריל. נשבור אותם, ומידנייט רצתה לשבור להם את התותח עליהם. ומידנייט היה בראש, אני הופכת לארת' אלמנטל, תופסת את התותח, ואז מרביצה עם התותח לאור גובלינית שהיא ברייקר. הם מתעלמים ממני כי אני קטנה. אני חושב שאולי את כרגע לא כועסת עליי, ואת פשוט מוציאה את זה עליי, יכול להיות. לא, באמת? אוקיי, אני אתן לך זה רגע כי אני רואה שאת עצבנית כרגע. אבל אני כן מצפה שאחרי שזה יעבור, אנחנו נחזור לתפקד כמו צוות. אני
ואני מצפה שלא תקריב דובים בלי הצדקה. אני חושב שאמרת את זה שלוש פעמים, את לא צריכה להמשיך להגיד את זה. מצוין. לא מקריבים דובים בלי להקריב יער. ציינת רוץ מהטיק, שמה את היד שולפת משהו? אתה יכול לשמור לי את זה ואתה רואה דג. פעם הבא, פעם הבא. ואני חוזר בחזרה. טוב, אז בואו נתקדם. אוקיי, קדימה. בצעד בטוח, שיר רונלד ורנגה ו... רגנר. רגנר, נכנסים חזרה. רגע, שנייה, כשאתה הולך, הדוב אמור לעקוב אחריך? הדוב אמור לעקוב אחרי שיר. אז בואו ננסה את זה. פולו! אוי, לא. וואו, משהו קרה כאן. אוקיי, עכשיו זה אמור לעבוד. ובואו נראה. מגניב. אנחנו בגדול מתקדמים בפורמיישן, אז אם אתה עושה לנו פוסט, תן לנו להגיע לפורמיישן שלנו, ערן? אוקיי, אני החלטתי להיות הרבה יותר, סליחה, הרבה יותר רגוע, בוא נגיד, עם איך שאני מפרש את זה, אז אני פשוט, ברגע שקורה משהו, אני אעצור ואני אשאל אתכם, איך אתם רוצים להיות בהתחשב בזה שאתם הולכים ביחד? כן, אנחנו הולכים למעלה, לא הולכים שמאלה? כן. אני נצמד לימי. שיר באווירה יד מלטפת על התולעת ליד, השריון של הקסום. על המה ליד? שיר כזה מעבירה את המגנים הלוקסמים לצד שמאל שלה, ומעבירה יד מלטפת על היצור. כן, אתם הולכים פה, אתם הולכים בתוך באמת מנהרות גם פה, הכל פשוט גרוטאות מתכת מעליכם, סגורות, הכל בבלגן מטורף, איכשהו זה מחזיק, ואתם מגיעים למה שנראה כמו יציאה מהגומחה הזאת, ולמה שנראה כמו מנהרה לתוך איזשהו חדר מרכזי, וכן, פה יש כזה יצור חמוד, שנראה ככה, ואתם מכירים אותו. מימי. זה שאברוס לא מרשה למידנייט להעלף. וכרגע הוא מנשנש את הקיר, ומידנייט מעביר, סליחה, שיר מעבירה עליו יד? כן, את היד עם המגן הפלוס אחד שלה, היא פשוט מעבירה לו ליטוף. עם היד, לא עם המגן. כן, המגן קשור פה, אז זה כזה עם כף היד. זה לא יד שמישה לפעולות עדינות, זה יד שאפשר ללטף איתה, נו, ותעשה לי טובה. אני רוצה ששיר תגלגל דקסטריטי סייב. אני מזכיר לך שהיא הזיזה לצד השני שלה את כל המגנים הלא קסומים. רגע, שוב, מה זאת אומרת? יש עליה, תלויים עליה כמה מגנים על הגוף, הלא קסומים, פשוט שנייה, מעבירה את זה כזה מהר לצד השמאלי, בוודא שבצד ימין יש רק את ה... שניים הקסומים, ואז מנטפת אותו, כי היא רואה אותו אוכל מלא מתכות. יהיה לו קשה מאוד להגיע לצד השני. אוקיי, אני אגלגל פשוט את ה... את זה? אוקיי. את מעבירה עליו את היד, הגב שלו זה סוג של קרפס, כמו של חרק, אז זה לא בדיוק פרוותי או רך, זה כמו להעביר יד על... פלסטיק, למרות שהדמויות לא משתדות מה זה. וברגע שנעבירה עליו את היד, הוא עוצר גם, מפנה את הראש לכיוונך, ובאמת בשנייה האחרונה את רואה אותו ככה מנסה לתפוס את המגן שלך במלטעות שלו, ואת מזיזה אותו הצידה, והוא כזה. לא. פויה. והוא כזה. וחוזר לשני שתקיר. חכו רגע, נראה שרגנר יצא לאיזשהו סוג של בחוץ מהמנהרות האלו. חברים, חכו שנייה. יש פה מלא גופות, ארבע שאני רואה. כן, בחדר המרכזי, איפה שיר כרגע? כאן. כן, היא רואה, יש איזשהו חדר שבו יש כמה גופות על הרצפה. זה מה שמסוגל לראות מהמרחק הזה. אוקיי, בואו נלך לבדוק. בואו נלך מכאן, איפה שנטרס מונסטר... יש שם עוד אחת למעלה שעכשיו עובר לידה. כן, יש שם עוד אחת. טוב, זה נכון. כשאתה מתקרב אליה, זה ככה גם מסתכל לכמוך? טוב, אברוס,
הכל אצלי קסום, מגן, שריון. אברוס, תח שנייה את הבור, ושיר, ושיר, זורי, ושיר כזה מושיטה לך שני מגנים. תודה. אברוס כזה מסדר את זה שם כזה. יופי, עכשיו זה לא יארס. האנד קרוסבו גם ככה מעץ. אני אלך לבחון את הגופה הקרובה כאן לביתי. של מה זה? זה נראה יומנואידס. אוקיי. זה יאר. מי לוקח על מטה הנחושת ובולברינג וזורקת לאותו מרחק פחות או יותר, אבל שני צדדים מים. רסמנסר, היא רוצה לראות האם הוא מעדיף נחושת או ברזל. אתה מזמן לתת לדעתך מה מתחמצן יותר טוב בתור הצורך. אוקיי, אז היא זורקת את זה ליד רסמאסטר, ככה מסתכל על הרעש וכזה מרחרח את זה, ואז פשוט נותן ביס גדול בכל הרצפה שהיא גם גרוטורת מתכת, פשוט אוסף את הכל כזה וחוזר לשני שתקיר. שם המרכז רגנר יכול לראות די בבירור, אלו גופות של הובגובלינים, הם לבושים באותו מדים, מדים כמו של החבר'ה שראיתם כבר. אוקיי, אני בודק אחת מהגופות לראות אם אני מזהה איך היא נהרגה. איך היא נהרגה, אוקיי. גלגל מדיסן צ'ק. איך אני מוסיף D4 לגלגולים שלי? אתה פותח את הדמות שלך ואיפה שכתוב מדיסן, יש עמוד לך במקום קטן באמצע לכתוב מה שאתה רוצה, תכתוב 1 D4. מתנגד, אתה יכול למצוא מאיפה הם נכנסו לחדר הזה? מאיזה כיוון? גלגלתי? לא, אני לא רואה זה. אתה כותב שם? הנה, זה גלגל עם D4. כן, אחלה. 16. כן, בטח. אתה רואה, אתה מוצא שהם... בעיקר אתה רואה עליהם כמה סימנים של חריכה. ואתה מוצא עליו... הוא מחזיק ביד, לפחות תפוס ביד שלו, אתה מוציא את זה מהיד שלו. יש דף נייר עליו... ציור בפחם של מה שנראה כמו אדם קטן. כמו מה שנראה כמו מה? אוקיי, זה לא בדיוק אדם קטן, זה יותר רגיוני שזה יהיה סוג של סקט של הפרצוף, ובצד כתוב ככה ביד לא הכי טובה זוקס. אסטרון, בגדול. כן. הבנתי. מוות על ידי אש, תיזהרו לנמקה שיש כאן מלכודות. גלגלו יוזמה. אש, אני בסדר עם אש. או, גם אני. טוב, אבל עכשיו הגיע הזמן לאינישיטיב. תוציא... There is no active combat in combat. שנייה, אז תכניס אותם לקרב. אני אמור למצוא לסמן את כולם ולהכניס לקרב. Wait. אוקיי. עשיתי קליק אם אני אקטיב קומבט סטייט. כן, בעיקרון להכניס, פשוט להכניס אתכם לקומבט סטייט זה הדרך הכי טובה. אוקיי. לגלגל. עבר סופנים. אם יש לך מקום בקומבט סטייט אז כן. ואבריל. אני יכול להכניס את ההינה איתי כאילו פשוט? בקור קונטרולר אני אמר שאפשר. כן, אם הוא קונטרולד. הוא קונטרול, אין בעיה. אוקיי, אז נעיף אותו מהקרב. ורול NPCs. אני לא בטוח אם זה גלגל. אתה אומר, אתה אמרת לנו שהם נראה כאילו הם נשרפו, נכון? כן. נהדר. אגב, אני... רול שהייתי צריך. בקומבט טראקר, הכי למטה, יש לי אנשים שלך קוביה, תלחץ עליה. אוקיי, כן, נכון, אמרנו שיוטיליטי לא עובד. שנייה. היוטיליטי עדיין לא עובד? האקשן לא עובד? כי נראיתי שהוא חלק מזה כן עבד. למשל אני יכול... אני ניסיתי לגלגל מהיוטיליטי. הנה, גלגלתי סייב. לא, היוטיליטי פועל. היוטיליטי נישטיב לא עבד לי. אז יכול להיות שזה ספציפית, אבל נראה שכל השאר כן.
בגין קומבט. איזה גלגול גרוע. יאללה, מה הדרואיד מבחינה בו? שזה הספוט שלה. למען האמת, בגלל המצב הנוכחי, יש סופרייז ראונד. אוקיי, סופרייז ראונד זה משהו? מהקיר מצפונכם יוצא החוצה משהו שנראה כמו ילד מגודל, אבל יש עליו כל מיני סימנים. תני את התמונה הזאת. כן, הוא נראה קצת, הוא נראה בפרופורציות לא נכונות. העיניים שלו, יש להם רקע שחור עם כולן לבנות, והוא נראה כאילו הוא סטנברד כמעט מכל כיוון. הוא פשוט ניגש לדוב, יוצא החוצה והולך לדוב, not an evil clown. והוא פשוט מניח אליו, תופס אותו בכוח, תן לי רגע למרכז את הדוב, ושורט אותו עם ה... נסה לתפוס אותו עם התפרים שלו, ולנגוס בו. He's a dead child. Yes, very bad child. הוא מסוגל ללכת 25. He's a dead child. אז הוא הולך 25, ואז הוא הולך עד לרגנר. Come at me, bro. וזה גם נראה לי הכי קרוב אליו יהיה רגנר. Yeah, there's enough for me from every one of you. רגע, הוא דווקא הלך מספיק, אז הוא יכול להרביס לך. הוא יכול לנסות. אז קלוז, מחתי, בית, פוגע. וואי, אוקיי. עושה פירסינג דאמג'. עושה פירסינג. הוא... הלו, הולך לכאן. למה הוא לא מצליח ללכת? למה גיים פאוזד? למה הכל נתקע? זה אתה עשית. למה הוא נמצא מתחת לשיר? לא יודע. למה הקטעים מאחורה? אוקיי, הכל קצת נתקע לי פה רגע. אז זה הולך להרביץ לשיר. מחתי. פוגע. טוב, זה סופרייז, אין לי ריאקשנס. זה גם הולך להרביץ לרגנר. הלו? אולי אני מאמיס יותר מדי עליהם. ערן, למה אתה לא משתמש בגרופ? לא יודע, לא מת על זה. זה עושה לי בלגן. והבחורצ'יק הזה... כמעט הורג את הדוב שלכם. זה ילך עד לכאן. ברגע שזה יתעדכן. ו... זה גם ילך להרביץ לרגנר. חוץ מזה, אני חושב שאם... אם... פאונדרי, זה רץ מספיק מהר. דבר אבל, הוא חושב שהוא יכול להיות סדוב. נראה, נחזיר לו על מה שהם עשו לדוב שלנו. היום ונורא. הוא unbearable. It's bearable. אוו, קריטיקל היט. זה קריטיקל היט על שיר, לא... הוא לא עושה על שיר ועל רגנר קריטיקל דמג', רק רגיל. נכון. זה אומר... עד מנטאי. אוקיי, אז תסיר את זה, ותעשה half damage. הם רק מתקדמים. אברוס עוד לא. זה גם יזוז.
וזה יצא פה מהקיר וירביס לדוב. ועורק לדוב. הדוב נעלם בענן של השן. נכון, הוא כבר לא נמצא. ושיר נכנסת לרייג'. אז היא לא בחדר, כזה יכולה לעשות את זה מחוץ לתורה. אבל למה זה הביר את התואר? זה היה תואר הפתעה, זה היה... הייתי אמור להתחיל עכשיו. דיין די גבוה. תור שיר. שיר, יש סיכוי שאתה לוקחת את הגמד אחורה? מה, למה? אוקיי, אם יש לך תוכנית לחסל את כולם, אז כן. לא, אני לא אגמד את הגמד אחורה. תעצור לי את הפוז. למה הוא בפוז? אוקיי. אתה שמת פוז. אני לא שמתי פוז. שיר, הולכת לכאן. כן. ואז עשה דיימנשן דור. לכאן. כך שה... כאילו, אני לא יכול לעשות על אברוס, כך שהגמד יחסום לו את הדרך. לא? אתה רוצה יותר פוריון? איפה אתה רוצה? רגנר מתנגד לזה? רגע, יואל, איפה אתה... לא... לא, לא מתנגד, הוא פשוט... יאללה רגנר, אתה לידי והיא מושכת אותך אחד לאחור שתיצור איתה line of defense. חשוב לציין באמת שכשאתה רואה את החבר'ה האלה מגיעים, באמת יוצאים מהקירות, הולכים T-1000, כאילו זה לא מפריע להם דרך הגרוטאות, וכשהם באים להרביץ הם עושים את זה כזה לא בהתלהבות, כזה... אני מניחה את רגנר. להם את אהבת הרצח. לא משנה להם מספיק. כן. זה היה הקוויקן ספל שלה, והספל הרגיל היה... כן, היא תפסיס אותו באלדריץ' בלאסט. כי הוא הראשון שלה שאחלה תדעו. ספלס. הספלס שלא מופיעים בקוויקס, זאת מוזר. ספלס. אז תעשה זה מהדף מות. 1, 2, 3. פגעת לא רע? כן. זה שלושה מהם. כן. ושיר גררה את רגנר לידה. תוסיף לי עוד שני קופשי של זה. שמונה. אז הוא יקבל עוד שמונה כי הוא פגע בחבר שלו. ולמען האמת שניהם יעופו אחורה. אירה, אתה יכול לעשות פה את רגנר, כי במשכת אותו ליצור את הקו. אוקיי. וזה כן, אני אוריד לעצמי את הריסורס, אנטר. אבל אויבים שם! זה ילך לפה. תור קו הגנה, רגנר. פיין. חייב להגן. שוב קריטי. אבל נחשב את זה כחצי. טוב, השריון הזה מתחיל להשתלם. קריטי הקודם ב-27 ועכשיו זה קריטי ב-26. משהו פה מוזר, יש להם אימפרוב קריטי כאן. קלוז ובייט. אל תשכח שהקריטי לא עשה לו קריטי דמג'. לא עשה קריטיקל דמג'. אוקיי. וזה, אתם רואים, פשוט הולך דרך הקיר. פשוט. יו. בתור מידנייט. מידנייט, על החמוס שלה, מחייכת לכיוונם. שהם תוקפים עם חמים, נכון? הם לא עשו לכם נזק אש. משנה, יש לי לחש אחד שהוא ארי אוף אפקט כרגע, זה לא רע. יאללה שיהיה, כן? סליט סטורם. נייס. 20 פוט טול, 40 פוט רדיוס, איפה אתה שם את זה? כאן. מידנייט סליט סטורם for 10 ראונדס. ארקטיק. הוא אבל יסקיור, אבסקיור, זה נפלא. איפה הדמיד של השטות הזאת? הוא מפיל אותם פרון, והופך את זה לזה שאי אפשר לראות דרך זה,
אוקיי, זה יותר מדי. אני לא רואה את האופסיטי של זה? אי אפשר לראות דרך זה, מי שנכשל נופל פרון בתחילת... אי אפשר לראות דרך זה, אז אולי זה כן צריך להיות לגמרי אובסקיור. אבל יהיה אובסקיור. לא, אבל אני רוצה שיראו משהו מתחת. זה... זה דקסטריטי סייב או פול פרון, אם אתה מתחיל את הטרן שם, אתה צריך להתקונצנטרט על הספל. זה לא עושה נזק ישיר? מתי שיצור הכנס לאזור הלחש בפעם? אני לא אמור לעשות נזק. כתוב פה פול פרון. כאילו, פאקינג דוי, ספלס. יואל, זה לחש קונטרול נפלא, לא לחש נזק נפלא. כן. כמו ששם. ואז היא אומרת לאבאוס, יש סיכוי שכדאי שתפתח את הפורטבול הול. כן, היא גדלה שם חזרה. אורייט, אורייט. היא סקוויזינג רייט נאו. לא נעים לה. עוד משהו... אתה רק מבזבזת לי את האקשן עכשיו? לא, לא, זרוק את הפורטבול הול למישהו אחר. מידנט, מה עושה? זה אקשן? I think so? Yes? אנחנו נראה לי שזה אקשן. ווטר אלמנטל, להיכנס למים? לא, אני אשמור את הבונוס אקשן אחר כך. בסדר, זה בינתיים ה... אוקיי. אני לוקחת מ-Avaros the Portable Hall. Okay, so you need to go over here and... Take it? Search! Search his pockets, כן. לא, הוא אבורס כאילו... זה היא זה, אבורס כן, בסדר. Free interaction בכל מקרה. והיא תזוז חזרה אחורה. Okay. Okay, that's my turn. Okay. אוקיי, it starts turn there, אבל זה לא concentrating. Starts its turn there, אז עושה dexterity save כי הוא אולי נופל. הוא נכשל, הוא על הרצפה, הוא נופל, הוא קם שוב, ויש לו מעט התקדמות, אז הוא ייכנס לקיר פה. עברי, הם נעלמים בקירות, תסתכלי ליד הקירות שלא תקפים אתכם מאחור. זה מצליח, והוא גם ילך דרך הקיר. קיל מאיה הינה. טוב, עברי. טוב, אני אלך... זה hard terrain. זה hard terrain, אוקיי, אני קצת אחליש את ההתקדמות שלהם. של שני הקודמים, כן. הוא עשה פרון ועשה 15, הוא עדיין אמור להיות ב... אני הולכת לצומת כאן. אם אחד מהיצורים האלה יוצא מהקירות ומתקרב אלינו, אז אני תוקפת אותו. זה ה-ready action שלי. אוקיי. אז תהיי במסדרון, לא ב... יכולים להגיע מכל הצדדים. הקירות רלוונטיים לנו, לא להם. כן. אוקיי. Ready action. רגנר. אוקיי. מעולה. אז מה שאני עושה, אני רואה את היצורים האלה. לא. ואני אומר... בורדין, עזור לי לחסל אותם. כרגע מולך יש קיר של סופת שלגים. אז אני לא... אוקיי, אבל אני רואה, אני מניח את האלה שקרובים אליי, לא? לא. זה לא אומר שאתה לא יודע איפה הם, זה אומר שאתה לא רואה אותם. לפני רגע היה שם אחד, אבל כרגע הוא מוסתר על ידי סופת שלגים. הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. אז... זה אומר של המתקפה הזו לא יכול להיות חיסרון ולא יכול להיות יתרון. כן, כי אני לא רואה אותם והם לא רואים אותי. סבבה. כן. ככה זה פועל? סבבה, אני רק רוצה... כן, אין להם יכולות מיוחדות לזה. מעולה, אז אני רק רגע אחד מוודא משהו אחד. זה אומר שגיידינג בולט לא יעיל פה. אוקיי, כן, זהו, אז רק עשי יוודא משהו מעולה. אז אני אטיל... לא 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 לא... איפה הספלס שלי כאן? רגע, זה אינבנטורי, זה פיצ'רס.
לא פיצ'רס, לא אינבנטורי, איפה הספלס כאן? יש לך מול את הטאב של ספלס. אז זהו, אני מחפש את זה, כי נראה לי הטאב של הספלס נעלם לי. בינתיים שיר חושבת לעצמה, מהר עוברת. זה ישר מימין לאקשן, יש לך ספלבוק. אברוס, ברח לאחור לאיפה שיש אדמה, אני כבר אביא את רנגר. אני מסתכל על הקוויקבר, כאילו. עזוב אותו כרגע. אוקיי, אז בוא נעזוב אותו. ספלס בעייתים כרגע. אוקיי, אז אני אמצא פשוט את הספל. הנה. מצאתי. אוקיי, אז אני אטיל אותו ברמה 5 ואני מטיל Spirit Guardian. הלחש הראשון של היום, לחש רמה 5. שור, why the hell not. כן, בוא נראה אותם יוצאים להכיר עוד פעם. רגע, אברוס אל תטיל, שיר אל תטילי, שחר אל תטיל, אהינה אל תטיל. אל תרוג לי את האינה. ברור שלא. ברור שלא. ועדיין זה הוריד לנו חיים. בסדר, בסדר, כי עושה זאת אוטומטית. כן. זה הקושי מאוד אוטומטית. אוטומטית. רגע, הרגת אחד. הרגת אחד. איזה מהם? את זה, אוקיי. בוא נקווה שזה לא טווח של 10 פיט בשבילך עבור. את הקפטיבייטד הרגת. כי הרגע הזה נשמע כמו דפרטן. אני מקווה בשביל האינה, לא בשבילי. אוקיי, דקסטריטי סייב, אני צריך לשלוף את הסליסטורם הזה החוצה. אתם רואים את כל הנשקים, כל החרבות, פטישים. לא, אין דאסטברסט. אוקיי, שחר, תבריד אותנו בתור טארגטס. תמחק את הטארגט מאיתנו. אני לא יודע איך עושים את זה. פשוט אנטארגט. אוקיי, גם הוא נופל. סתנן משהו אחר בתור טארגט. איך אני עושה אנטארגט? וברף טיריין יש לו רק... סתנן משהו אחר בטארגט. ברף טיריין יש לו רק... מעגלים למטה בגרסה הזאת. כן, אני פשוט החשבון שלו. אוקיי, אני יודע, יש לו... 15 פיט תנועה? יש לו 25? חצי מזה זה 17, חצי מזה זה... כי הוא צריך לקום. כן, כן. אז הוא 5 פיט. הוא השתמש ב-12 וחצי כדי לקום? כן, נשאר לו... כלום. לכאן... הוא... אני צריכים להחזיק את הספיריט גארדיאנס בחוץ. שזה קלף גדול מדי. זה ספל של nobody gets up, nobody is moving. Nobody gets out! gets out למה? gets out אפשר, אבל להיכנס או להישאר? זה המכה. תטיל את ספיריט גארדיאנס שוב רק בלי טמפלייט וספלסלוט. אוקיי, אז רגע, בוא נעשה זה. אבל שם הקוביות בצד, אי אפשר לומר לו את זה, גלגל כנזק. הנה, בוא נסתכל, רמה 3. זה לא בדרגה 5? זה היה בדרגה 5. כן, זה רמה 5, אבל הקסם נמצא ברמה 3. אז אתה צריך לצאת בדרגה 5. לא, צריך לחוץ לו על אפקאסט, זה העניין. כן. אתה חושב על אפקאסט בלי ספרסלוט? כן, אפקאסט בלי קונסיום ובלי פלייס טמפלייס. נפלא. או, עכשיו את זה, אני שם בחוץ. למה אני רואה את התיאור של הספל, לא את הנזק שלו, זה משגע אותי. כן, אני גם רואה. כי הנזק לא גולגל עדיין, אז... למה זה לא מגלגל את הנזק? נצריך טמפלייס כדי לגלגל. כן, זו ההתחלה. אז הסייב הוא... כמה? הסייב הוא... אני אגיד לך, אחד. כן, 16. אז הוא מצליח. גלגל את הנזק? אוקיי, הנזק ברמה 5, אני אגיד לך... זה 5 קוף 8. כן, 5 קוף 8, לא רע. תן לי 5 קוף 8. אין בעיות. 24. אז 12. והוא יזוז קצת הצידה מהסליט סטורם.
וננסה לנשוך אותך. אגב, אתה זוכר שהקסם הזה זה גם half movement? הוא לא צריך, הוא צריך ללכת 5 פיט. הוא יכול ללכת 5 פיט במובמנט שלו, זה אומר... Please do a concentration check. כמה נזק? כמה נזק עושה לי? 8. הוא לא יכול להיכשל. אני לא יכול להיכשל. יש לי פלוס 10 באדוונטג' קונסטריישן. פלוס 10 באדוונטג'. הוא מגלגל אחד, הוא מצליח. אוקיי. אתה צריך 22 נזק מינימום כדי לגרום לו להיכשל. אוקיי. 24, 22 זה DC 11, הוא עובר את זה אוטומטית. נכון. אוקיי, אז תור אברוס. אברוס! ביי! דו סמטינג! דו סמטינג! לא יודע, כל הקרב הזה זז לי נורא מהר. לא! Let's slow things down a bit, shall we? אין את האייס קורן או משהו? לא, הכנתי את זה היום. אייס קון לתוך סליט סטור. אה, the good old cone of cold. אני זוכר את זה עוד מימי Eye of the Beholder. כן, איפה זה? שנייה רגע, אני צריך לזוז. עם הדבר הזה. אריה ולא טאג? The area, זהו, אתה יכול... אתה לא צריך לראות את ה... אתה צריך לקרוא שישה יצורים בטווח, לא לראות שישה יצורים בטווח. בדיוק, זה חלק מהיופי בדבר הזה. יואל, זה חלק מהקוסטום ספלס של ערן. רגע. זה סלור, זה לחש בספר. תרגעת את כולם פחות או יותר. לא, בספר סלור... זה רק שישה. זה לא על יצור אחד, סלור? זה רק על שישה. לא, זה על שישה. השישה הכי קרובים. הכי רחוקים. השישה הכי רחוקים. כן. אז... תעשו wisdom save. DC 16. ואם הם נכשלים, הם שישארו שם. למה? תשתמש בשש ההצלות הראשונות, ערן. טוב, כבר השתמשתי. מטאבוליק נכשל. ולכן... יש לוד. וואי, אוקיי. הייתי בטוח שזה target one creature המסלול שלו. ברבול נכשל. פרפלקסט הצליח. קוליג'ואל נכשל. ו... הרי. נחשב. ארבע מתוך שש, זה לא רע. Not very wise, just so he's, you know. Not very wise. זהו, ואברוס ייקח את ברוס. מה זה? לא, אני לא רוצה את זה. תמחק. נמחק גם את השני. כן, גם את השני אפשר למחוק. אני אמחק אותו רגע. אברן, אני מזכיר לך שה target speed is heft, it's low. ו-target speed is heft by spirit guardians. זהו, הסלואו מוריד את המהירות שלנו לחצי, בסליט סטורם זה דיפיקולט טרין, והספיריט גארדיאנס עוד מחוץ את המהירות. זה, I can see a pattern here, you know? ערן, אתה רוצה שאני אוריד? אני חושב שאני רוצה, ערן, אתה רוצה שאני אביא לך את האפשרות לבחור בין אקשן, בונוס אקשן למובמנט? בדרך? דרך אגב, זה גם משהו שהסלואו עושה, הם צריכים לבחור ורק התקפה אחת בזה. כן. שמישהו יזרוק קלטרופ. וזה כל עוד הם לא נופלים בהתחלת הטרול, גם זה עוד אפשר. כן, אבל זהו, העניין הוא שאם אתה חוצה את המהירות שלהם, אז הם משתמשים בחצי מזה כדי לקום. זהו, מה שנתן להם לפי המהירות שלהם 10 פיט תנועה, זאת אומרת 5. תקשיב, בגדול הם נעים 25 חלקי 4. אם אברון סיים, תעשה אנטרן. הוא לא פה. הוא נעלם. תעשה לו אנטרן, הוא התנתק. הוא זז וטיל לחש. וויזל. וויזל עושה רדי אקשן לאם תוקפים אותי, הוא תוקף אותם. וויזל נשלט, לא? כן, כן. אז הוא לא משחק. אוקיי, ברבול עושה דקסטריטי סייב על סליסטורם. מצליח. ייי! אז הוא סלואוד ולכן הוא יזוז. חמישה פיט.
לא, הוא יש לו לזוז מתוך 10 פיט תנועה שיש לו, 5 הוא קם איתם. כן. הוא יכול לזוז 5, שזה 0. אז הוא לא יכול... הוא לא נפל. לכן יש לו את המהירות המלאה שלו, זאת אומרת חצי. ולכן הוא זוז... הוא יודע שהוא יכול לעשות 5 פיט, זה יפה לו. הוא זז... כן, הוא זוז לכאן. הוא יכול לעשות דש. הוא עושה דש. וזהו. הוא גם סלואוד. ויגלגל על דקסטריטי סייב. עשרה פיט בדש? והוא לא סלואוד. הוא מצליח. אז הוא ינוע את כל ה-15 פיט שלו לכאן. בהרטרי. כן, ואז עוד קצת לכאן. הם יוצאים עם יד, מה? הוא כבר לא נמצא בהשפעה שלכם, ולכן הוא יצא לכאן, ואז ילך לכאן, ואז ילך לכאן. אני אוהב את זה, אנחנו נמצא בר... ואז הוא יבין את טעות חייו שהוא רואה ברברית מסתכלת עליו ומחייך. אוקיי, save for sleet storm, נכשל, הוא על הרצפה. הוא לא סלואוד, הוא קם, הוא הולך 10 פיט לכאן. זה תנועה רגילה. רגע, הוא נכנס לספירט גרדיאנס? האם ספירט גרדיאנס עובר קירות? לא. אז לא. לחשים שעוברים קירות כתוב עליהם. הוא כן סלואוד. שאלה שאת אליך. שנייה, אני חכה שתסיים את זה. הוא נפל, ולכן הוא נוע... הוא זוכר? רגע, אם הוא נפל 5 פיט, לא... אז יש לו דש, הוא עושה דש. הוא עושה דש של עוד 5 פיט. הוא עושה דש של 10 פיט, אז הוא עושה את זה פה. חזרנו להתחלה. רגע, שנייה, שיח עוברת. רגע, רגנר, בואו נתאסף יחד עם אברוס, איפה שאין קירות מתכת, אולי הם לא יכולים לעבור דרך זה. מידניי? תעקוב אחרי זה לבוא עם זה אקשן, תפתח את הפורטבול הול בשביל שהייצור יצא על הקיר. שנייה, אני פשוט אגרור אותו, אגרור אותה מכאן. איפה היא? אני לא סתם אגרור, היא נמצאת NPC. You can't just reinvent the named NPC. מה אתה צוחק כל כך? אוקיי, אתה פותח את הפורטל ואתה רואה אותה ככה בין המדפים שלכם. זה לא נוח! כן, את יכולה לצאת. תישארי מאחורה, אבל את יכולה לצאת. אני אכניס אותו לסיבוב, ו... אנחנו הולכים להיכשל ב... משימת הליווי שלנו. כן. אסטופ קווסט, תמיד נחשבים המשימות הכי קשות ומעצבנות. מה מידנט עושה עוד? אנדרגראונד, לא, אנדר ווטר. לא, אנדר ווטר לבל. כן? לא? מה אתם אומרים? יש לך בונוס אקשן, תבחר. אף אחד לא מתנגד לתת למידנט חצי שעה. יאה, פאק דאט. היא יורדת מהוויזל, עושה לו הוי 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 והופכת ל-10 מטה. אוקיי, אז בואו ניקח את מידנט הצידה. בלי הוויזל. זה מתכת, יואל. כן, אני יודע, אני פשוט בא לשבור אותם. אוקיי, זה מתכת. ארץ אלמנטל. כן? רגע, תמשיך, אני פשוט, זה הבונוס אקשן, ושם נגמר. אוקיי. איזה אלמנטל זה יהיה אחר כך? זה השאלה שמתקרבת, זה הכל. לא, תחזור לכאן. Reset movement. אין להם שום בעיה, הם הולכים דרך הקירות כאילו זה כלום. אולי כי הוא מתחיל בדיפיקנטרין, אז היציאה משם מחשב לו? הוא לא התחיל בדיפיקנטרין, הוא כבר היה בתוך קיר. אוקיי. ניפ. שיר. אוקיי. שיר.
רואה שרגנר לא ייפול בשנים הקרובות. והיא פשוט הולכת ל... היא הולכת לה לכאן ולכאן, לא, ולכאן, והיא עליו מטילה לחש נפלא שהיא לא הטילה במשך שנים שנים, ואני אומר לכם מה היא מטילה? למה זה עשה התקפה? לא משנה הקס, עליו על זה שליד? יש לי סימן לטורטארגט. אני לא יודע, אני יצרתי לעצמי אפקט של אקס כדי להוסיף נזק. אז אני אפעיל את האפקט של האקס כדי שזה יחשב את האקס לנזק. והיא פשוט סאדו. יש לי סקורצ'ינג ריי? לא, אין לי סקורצ'ינג ריי. לא נורא. זה ריינג' אטאק. כן. לא, אני קרוס ברקסטות, לא אכפת לי מהריין, אבל אין לי סקורצ'ינג ריי עדיין. זה עשה לי דיסאדוונטג', אבל זה פגע בכל מקרה. הראשון לא היה 20 בטעות? לא. רגע, אני לא ביטלתי את הקטע הזה? אני לא יודע. יכול לקטס אותו 10 פיט לאחור ואז אני אגלגל שוב וזה לא יעשה ככה. שנייה, צ'ק אופן ריינג', אמרתי לו לא. סטל ריינג'? לא מקשיב. ערן, המחשב מקבל אישיות משלו, הוא מתמרד. הנה, זה אתה הגדרה אחרת, אוקיי, זה אמור לי בסדר עכשיו, הוא אף עשר פית אחורה. כן, ואז זה השני, וזה השלישי. אחת המכונות... אז הוא נתקע בקיר, תוסיף לי D6. אחד! אאו! אחד! נייס! כל משתלם האקט. כן, כזה. יאללה רגנר, בוא נפקע אתם בכניסה של המכרה, נקווה שהם לא יכולים לעבור דרך אבן. אם סיימת? אין טרן. תור אבריל. אבל לחש של מידנייט ייקח להם שנים להגיע אליהם. לא, הם יוצאים ממנו. בסדר, אבל ראית כבר כמה תורות זה לוקח להם לצאת? זה מאפשר לנו לצאת החוצה בשלום, גם הלחש שלך ביטל את כל האופורטיוניטי אטאקס. איך אני הופך לארת' אלמנטל? אתה פותח את הדמות שלך, קונטרול ספייס מחפש ארת' אלמנטל וגורר אותו על הדף דמות. דף דמות שלי, קונטרול ספייס, קונטרול. ואז הוא שאל אותך מה, תגיד לו ווילד שייפ. איזה צריך לרשום לעצמך את זה בצ'יט שיט כזה. מה? לא, את הקיצור של הקונטרול. הצלחת? אתה צריך עזרה? אני... אלה מתקיפה את הלאבה צ'יילד? כן, בצור חמוד. די, לאבה צ'יילד. ואני מדליקה את האש. לעשות, יחד להדליק את האש תוך קודם. סתם ישב שם. כן, נכון. לאבריל יש ארמור 24? לא. אני חושב שיש בעיה. יש בעיה. רמאות! רגע, הנשק שלך הוא גרייט סורד, את לא משתמשת בו, לכן לא צריך להיות מגן. לא, לא, הוא לא רושם את זה. איפה זה מגיע? זה לא אמור להיות לו מגן. תסתכל. זה כנראה או באינבנטורי איזשהו אייטם או אפקט כלשהו שיש עליה. אוקיי, פתחתי ארת' אלמנטל. אלה תשלחי לי אחר כך בפרטי איך עשית את זה. הברייס הזה דפנס משום מה נחשב כפלוס 6. ברייס הגרסה החזקה ביותר בשלוש וחצי הייתה פלוס 5 בכלל. 20 זה נכון, נכון? תפתחי שני דדיון, 18 עוד דדיון זה כולל מה? בטוחה? זה שמה מוזר, רגע. זה לא כזה שמה מוזר, היא ברברית, אין לה באמת שריון. דדיון כתוב לך 19 דבר ראשון. 19. יש לך 2 בדקסטריטי, 4 מקונסטיטושן, 2 מברייסרס אוף דיפנס ו1 מקלוק אוף פרוטקשן, שזה 19.
אה, זה קלוק אוף פרוטקשן. זה 19 אמור להיות, לא 20. אולי הקלוק אוף פרוטקשן הוסיף לפלוס 2 במקום פלוס 1? ביון משפיע על הפאונדרי? לא. אולי מופיע עליו משום סיבה לא ברורה. כתוב פה קלוק אוף פרוטקשן not equipped. שילד not equipped. Stone of good luck not equipped. 18. אוקיי, אני אשנה את זה ואני אחשוב על זה עוד רגע. אני רוצה לכוון את השריון הברברי שלך. אוקיי, יש לי את הדף של הארת' אלמנטל. לא, אתה לא צריך דף, אתה צריך את האקטר. זאת אומרת, אתה צריך את הדף שלך פתוח, ואז לגרור אליו את האקטר. אתה יכול לעשות את זה ישירות מהחיפוש. את המילה ארת' אלמנטל בחיפוש אתה גורר, יואל, לתוך דף הדמות. גורר, לא פותח, אוקיי. כן, גורר. ואז הוא שואל אותך מה זה, ואתה תרצה להגיד לו ווילד שייפ. נעשה תורה של אבריל. כן, רק האש זה אלט או השיפט? זה שיפט, שיפט זה אש, אלט זה יתרון. ואם את רוצה להיכנס רק לסטאק. האסי שלהם גם ככה ברצפה. למה הוא עשה את זה ככה? תלחצי על הטאק. אני כל כך מתקשה לשלוח את האינפו של דברים והיא עושה את זה בטעות. זה עכשיו אגב אליבציה של פגיעה. כן. איפה הנזק? גרלי נזק. אני מניח ורסטלי, אני לא טועה. או שניהם. יש דמג' ויש ורסטייל, מה הם ללחוץ? ורסטייל. אני חושב את שניהם. זה בחירה יש לנו. זה היה דמג' או ורסטייל? זה היה דמג' וזה היה ורסטייל. אוקיי, זרקת ורסטייל, זרקת ורסטייל. דמג'. נדעת ששכרתי נכון. ורסטייל זה מאש. מצאתי את זה. מאוד, למה קוראים להם לאווה צ'יילד? קוראים להם לאווה צ'יילד, 19 הורג אותו. שפלוחס. סוויט לאווה צ'יילד אוף מיין. כן. לא, אז אמרתי בוא נתקוף אותו עם חרב אש ונראה אם זה עושה משהו, אם אש פוגע ב... לא, סליחה, נכון. אז זה לא? לא, האש לא מזיז לו בכלום. למעשה זה מרפא אותו. הוא חטף 9 ועוד 5. זה 14. כן, זה 14, אז הוא עדיין לא מת. אבל... לא, סליחה רגע, אני שוכח את הדברים שהם עושים. פייר היה 6. את מעבירה, את מרביצה לו עם החרב וזה פשוט עובר דרכו וכזה מסתכל על זה ו... חרב קסומה, עוברת דרכו פשוט. כן. אוקיי, הוא מתעלם. זה לא פגע בו בכלל? לא עשה לו כלום. אוקיי, אז רגע, ניכנס לפה, אני אסיים תורי כאן. אני לא מסתכל על זה. לא מבין למה אנחנו עושים סלואו, הופכים את הדברים האלה לצבים. שיר אומרת בקשר המוחי, מעבירה את התמונה של מה שהיא ראתה. מה ראית? היא עומדת לידך, היא הרגע תקפה את הבחור, מסתכלת עליי, חותכת אותו. בשמחה. תן לי שוב את גרדיאנס, את ספירט גרדיאנס. זה רדיאנט. או נקרא אותי כמו אחרת. זה רדיאנט, זה... שאלה מה אתה רוצה משם. נכון? מה? כמה אמרנו? 5-8? הוא רוצה שתשלח כנראה שוב את הלחש. תשלח את הלחש שוב. אוקיי. אמת, תשלח את הלחש, תעשה פלייסטייל טמפלייט, תניח אותה באותו מקום ותחזיר את החיים חזרה לרגנר. זהו, הוא ביקש לא לעשות זה. בית גרדיאנס. ככה כל אלה יחטפו את הנזק. You're already concentrating, sure why the hell not. Level 5. בלי קונסיום ובלי פלייס. אז הוא לא יזרוק את זה, אבל... רגע, מה קרה טוב? אין לו שום פיזיקל קומפוננט, אין לו פירסינג, סלאשינג או בלאג'רינג. זה ישר רדיאנט.
כן, זה רדיאנט, מה הבעיה? ערן רוצה לגלגל להם מצלות. הוא אמור לעשות את זה. אז זהו, הבעיה, כי אם אני לוחץ על דמג' הוא פשוט רושם no template sin. זה אמור לעבוד. זה אם הוא עושה לו place template זה אמור לעבוד. למרות שברמה עקרונית יש כבר טמפליט, כן? כן, אבל הטמפליט היא לאינסטנס שונה של הלחש. אם, יכול להיות שעם הכרטיס המקורי, לא, הוא חד פעמי, זה לא יפעל. כן, אפילו לא רואה איך אפשר להביא את, את זה איתי, כאילו, אני אפילו לא רואה... זה אין שבעיה להביא את זה איתך. אפשר לקשור את זה אליך. טוב, פשוט תגלגל איתך 5-8. DC-16, אם שכחתם. כן, אז אני רוצה שזה... וואי, איזה גלגול. חוץ מזה... כמעט מקסימום. וואו! לא רע, לא רע. סייב. וויזדום. 8-7-7-6-8, מה זה? כן, כולם נכשלו. כולם נכשלו, אז כולם חוטפים 36. סלאש. זה מת. Yeah, well, what would you do? Yep. Just say. What do you do with the dunk? אתה לא מגיע איתנו לגן המשחקים, אתה לא רוצה לשחק איתך. אם רגנר סיים... מה? זה לא היה תורו אפילו, זה היה תורך, אירן. זה היה תורך, כן. כן. אז למה הורדנו לכולם? כי זה בתחילת התור שלהם. ועכשיו הם עושים את התור שלהם טרר. נכון. אף אחד מזה שליד רגנר לא פועל אחריו. כן, נכון. אז אתה, קלו, בייט, 9 לא מזיז לך לקונסטריישן? לא. אתה יודע מה הכי מצחיק? קריטיקל גם לא יעזור להזיז לך לקונסטריישן, כי עד מנטיינס. כאילו הדמות הזאת בנויה פשוט להחזיק. כן, כן, זה הפורד קלריק. אין דור! הוא עשה 10 נזק לשיר. אני חושב שאתה מתבלבל, אני לא ראיתי את זה פוגע בכלל. כאילו, יש פה משהו מוזר, אני לא יודע למה. אני פספס, כאילו, לחלוטין. אוקיי. זה ינסה להרביס לאבריל. I will sentinel this shit. יש לך ריץ', נכון? כן. Go for it. Thank you. זה כזה... ואז פתאום אסל מטר, יש לי מחוץ לתמונה. פח! זה טוב, אתה הוריד אותו, אני רוצה להזיז את האקס. 12 סך הכל? מה? זורק את זה בוויספר או משהו? מה קורה פה? אני לא רואה את זה. למה הוא לא עשה את זה? עשיתי טארגט, עשיתי סלאם. עשיתי עוד פעם סלאם, הוא לא... לא מגיב? בחרת את הדמות? כן. עשיתי זה סלאם. הנה, עשית את זה. You did it! I'm so proud of you. זה גלגל? אני רואה את הסלאם ואני לא רואה את הנזק. קצת מוזר משהו על הפעם. זה כנראה לא עושה נזק. 14 פוגע? 14 פוגע. תשע מג'יקל. עכשיו איזה פלוס 9 גם. תשע מג'יקל בלאג'נינג. כן, לא אכפת לו שזה מג'יקל או בלאג'נינג, הוא פשוט חוטף את 9. מה? הוא לא חוטף את זה? לא, לא אכפת לו שזה בלאג'נינג או מג'יקל, הוא פשוט חוטף את הנזק. אוקיי. לא, רק פגעת אבל לא נכון, יואל! לא נכון.
אני רוצה להזיז את האקס שלי. רואים אקס אלמנטיאל מחייך, שזה קצת מלחיץ. כן, זה... זה פשוט עם גס ברגדר מפה. 23 פוגע. יש להם גלגולים טובים לאלה. כן, הגלגולים מאוד גבוהים, בוא נשים שלהם לא קלו נוראים. ה-AC שלהם ברצפה פשוט. גם. הם גלאס קלונס כאלה. אוקיי, הוא כן צריך לגלגל על הסליסטורם. רגע, האם הוא אחד מהסלואוד? הוא אחד מהסלואוד, כן. אז הוא יכול לזוז את ה... 10 פיץ'. 15 סך הכל, כן. לא, לא, לא. המהירות שלו... לא, לא, הוא יכול לזוז 10 בדאש. 10 בדאש. דאש, כן. כי הוא סלוס, בדאש הוא עושה 10. 10 בדאש. בדאש. רגע, יש לו מינוס 2 לדקסטריטי סייב, אז זה 6. עדיין שאתה עובר את ה-15 שלי. ה-DC שלי נמוך. או. בסדר, זה לא משנה כשכל האזור דיפיקל טרעים. בסדר, זה התור האחרון שהדבר הזה עובד. דרך אגב, ורן, אני צריכה להוסיף את הפיצ'ר שקליק ימני מראה את הפאסיב פרספשן וה-AC. יש לי. זה מאוד עוזר. אז רק לנו זה לא מראה. כן, זה מידע שלי. אני רוצה לראות את ה-AC שלי. 7 נזק לרגנר. לא רגנר, אני אבדוק למה אולי אני יכול לכוון זה שגם אתם תראו, ולמה הוא עושה דברים מוזרים. זהו, ומתחיל... לוקחים לנו את הרגנר. יאללה, רגנר, ספין עתק. ספין אתה, כן, וורווינד. כן. כן. טוב, הם מתחילים להיות מעצבנים. אמורת לחץ של פייטר, לא ריינג'ר. אבל רגנר, עוד ראונד אחד והם פשוט נשברים, כאילו. כן, כן. טוב, בסדר. אז מה שאני אעשה, אני אטיל עליהם, אני אטיל על אחד מהם יותר נכון. בואו נראה. לבה צ'יילד? זה הכי טוב חי. רגע, פרפקט לבה צ'יילד, הוא לא סלואו? מי זה הפרפקט? לא, הוא לא. אוקיי. אוקיי, על זה אני פשוט אעשה את All the Dead. רגע, למה זה עשה את הלא נכון? שנייה, אני אעשה... רגע, אני אראה איך מגלגלים את זה. או, הנה. תחזיר לו 10, תוריד 17. תוריד לו 10 ואז 17. תחזיר את שניהם, תוריד רק 17. כן. הוריד לו 10 ואז 17? אני רואה 11. לא, 11 זה הזה שהוא הצליח. אני גלגלתי לא נכון, אני צריך לגלגל את שני D12, בגלל זה זה ה-17 בסוף. כי הצלחתי לגלגל עם ה-D12. תחזיר לו את שני פעמיים חיים. חזיר לך פעם אחת להחזיר אותך. חזיר לו פעמיים של ההתקפה הקודמת של טול דה דד שלא הצליח עד D12 ואת השירת האחרונה. על פרפלקסט? כן, זה נראה לי בסדר. אוקיי, עדיין חי? כן. אל תדאג, הוא ימות בקרוב. טוב, לא דואג, סתם מעצבן. טוב, בסדר, אז אני אזוז 25 אחורה לחבר'ה שלי. כיצד? הם בדרך. כן, אני לא יכול... אני לא יכול לעשות ככה? לא, זה קיר. אתה יכול לעשות טמבל. כן, אתה יכול לעשות טמבל. אוקיי, אז אני אעשה לעשות טמבל. גלגל אקרובטיקס. אוקיי. זה לא אתלטיקס? לא, אתלטיקס זה תוכל לדחוף אותם. האתלטיקס לוקח לך אקשן או מתקפה, זה בונוס אקשן או אקשן. כן. שור. אבל, חבר'ה, יש מיומנות באתלטיקס. הוא עקף אותך. חסם לך בדרך. אז אתה כזה, מנסה לך לעבור כזה. נו. וואל, it's your funeral. So I guess. טוב, אז so I stay. אפורוס, תהרוג את זה שפונה את הדפה. עם האקס שלי! הוא גם יגלגל לסליסטורם. אוקיי.
ויקשל ונופל והוא סלואוד, אז הוא כזה דש, דש של חמש פיץ מלאים אברוס. אוקיי, רגע, את מי את רצית? זה שרצת, כן. זה מה שתכננתי. יש ביניכם קיר. אני יכול לראות אותו, נכון? נכון, כי אני לא רוצה לשים לכם את הקירות ככה שלא תראו כלום, ולכן הקיר, הסימון, החסימת אור הוא קצת לפני, אבל עדיין יש פה קיר. סבבה, אני אזוז טיפה. זאת אומרת, אני רוצה שאתם מסוגל למתוח משהו מהקו שלך אליו, בלי לעבור דרך קיר. הוא מאונטד, הוא נחשב כאילו נמצא על איזה מהקובייה שהוא רוצה על החיה. פיין. יש לו חייף קבע משם. סבבה, אין בעיה. אני בא, אני מסתכל עליו, אני אומר לו... רגע, אל בשביל טול דה דד חזק יותר. אני אומר לו, טול דה דד! טול דה דד. נראה לי הקונטרול צריך. קונטרול או... לא, אני צריך שיפט, אם זה הפרסטל זה שיפט. טאדה! טאדה, מוביל. רגע. טוב, תראיתי לעצמי. אוו, 27 נזק לאברוס. טול דה דד, רגע, לא לעצמי אליו. הוא אמור להיות מת. זה גלגל אותה הצלה, לא ראיתי אותו מוריד חיים אפילו. כן, הוא אמור להיות מת. מוריד לו חיים. אוקיי, כן. אוקיי, עשיתי משהו כדי שזה לא יהיה אוטומטי ולא יהיה סתם מציק לכולם כשמטילים לחש על כולם, אז אני צריך לעשות את זה ידנית. Anyway, he is out of it. אוקיי, בבקשה שיר! ואברוס יזוז אחורה וכזה, אני לא מתעסק עם זה. כאן יש אזור בטוח, אני יכול לראות מי מגיע. כן, מרגיע. אני אומר לפטריה לבוא איתי אחורה. גם, גם, פטריה. אתה אומר לה, come with me if you want to live. זה תור ערן. If you want to live. If you want to live. The leaves. The leaves, if you want the leaves. Do you know the way of the gun? זה המשפט המקורי. ו... התחלנו מהתחלה. 14? הנה, רגע, הוא גלגל לי באדוונטג' או לא? כן, הוא גלגל באדוונטג'. אני ראיתי אותו עושה את זה. מידנייט. כן, הנה, קיפ היי. אוקיי. Oh look, a person. עוד אחד, מצוין, בואו, תתקרבו. כן, רואי נס... 19 לא פגע? לא, 19 אמור לפגוע, אני פשוט לא מצליח לעקוף את ה-AC כרגע. אז הוא כן יעשה נזק. דרך אגב, לפעם הבאה, אברי לא הייתה יכולה להיות סופרייז כי יש לה פרל אינסטינק כי היא ברברית שלא מחוסרת הכרה. נכון. וצריך גם לראות אם זה גלגל לה ביתרון. היא מקבלת יתרון. היא מקבלת יתרון. אברוס, מה אתה עושה? כן. אני אקח את הם ואומר... אני חושב... רגע, אני אעשה קצת לפה. אני רואה... מי מהם? הוא נראה הכי פצוע. נראה לי אני צריך להגביר קצת את אלון. מה ששומע אותו. רגע. הוא אומר להם טינג, איזה מצחיק זה טינג. פייל וויט פרי, 13! נקלוטיק דמג'. נקלוטיק? נקלוטיק דמג'. נקלוטיק. תן לי 5d8. הוא עדיין ממשיך עם הגלגולים הטובים. אוקיי, אז לחטוף חצי מזה? זה היה wisdom save. לא משנה. כן, יצא לי 9. אני ראיתי את ה-20, חשבתי שזה הגלגול של שחר ה-20. נופ. יצא לי 9 עם 5-9. שחר, עדיין לא הגעת להכי גרוע שלי. היי אין לו, שחר, היי אין לו, לפעמים אתה מטיל 9, לפעמים אתה מטיל 36. כן.
תקשיב, זה בסופו של דבר מתאזן לך, זה עדיין שני הגלגולים ביחד מעל הממוצע. אתה אוסף אותם. תן לי עוד קוף 8? 5 קוף 8? עוד 5 קוף 8? כן, לא נראה לי שמה שתטיל הם יצליחו לשרוד את זה. לא. עוד פעם 5 קוף 8? יור. נראה לי גם זה אמת. אאוץ'. אני שוקל להשתמש בשיר כדי לעשות הפצצה. צריכים, אנחנו רק צריכים לחכות, זה כל הפאקינג רב. כן, היא באה מאחוריך, מתחבאת מאחורי העין, מה אנחנו עושים פה? טוב, אמרים. כל בסדר. אמרים, תחזיק אותם במקום. יפקה, חיטה, אבורוס יוציא על ה... יחפש בתקתה. פטריות אוהבות תה? לא יודע. אנחנו נדון בזה אחר כך. אם אני רוצה להחזיר את החרב לנדן שלה, זה יהיה לי אקשן? זה בונוס אקשן לכבות אותה ופרי אקשן להחזיר אותה. היא לא נקבעת לבד כשאני שמה אותה בתוך... לא. זה למה אמרתי, אנחנו צריכים לקנות לאבריל נדן חסין אש. כן. פתאום היא שמה את זה ככה, הכל מתחיל לעלות באש. טוב לה, כי תמשיך. היתרון זה שאנחנו יכולים למלא את הפורטבל הול במים, לשים שם את החרב, יש לנו ג'קוזי. כן, רק כל החפצים שלנו יהרסו, אמיתו. אמיתו. אתם מוצאים שם את הדברים. ריקית החרב, ריקית החרב, ויש לפי החרב אחרת. לעזוב אותה, יעלה לי משהו? לא. זה יעלה לי משהו. זה פריל, חופשי לגמרי. הם מפריל את החרב. את בעיקרון יוצרת סוג של מפגן לא תזונתי, סביבתי. גם תזונתי, מי שאוכל את החרב הזאת. מי שאוכל את החרב הזאת. אני אקבל את זה, אלון. אני אקבל את זה בתור דעה. טוב. אוקיי, אני אכבה אותה. אני אכבה אותה, אני אזרוק אותה, ואני אשתמש בהתקפה בשביל להוציא, קוראים לזה מאול? מול. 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 ועם זה אני תוקף על אותם. את זה ספציפית. אוקיי. למה זה לא נלחק? אופה. כן, קצת איתי. רגדר כזה מסתכל עליה בזמן שהיא כזה... לתוך הראש. רגע, זה כזה, למה את לא משתמשת בפטיש? פטיש! פטיש זה הנשק של הגמדים! כן, את גם, את מרימה אותו ופשוט מרביצה לו וזה עובר דרכו, כאילו כלום. אוקיי. הם המיוניטי. לוויפנס. פאק! נסיד את הגרוף הביסה בעיקר. יש לך אקסטרה אטק אם את רוצה להפיל את המועל ולשלוף משהו אחר, את יכולה. אבריל, תשתמשי בספיריט גארדיאנס שלך. יש לך... נכון. יש לך יסודן ליד, תשתמשי בו. לא, תתפסי את הזה המץ מהרגל ותתחיל להכות איתו באחרים. אם הם 100% יכולים לגעת אחד בשני. אוקיי, זה מה שאני עושה. תגלגל לי סטרנגס. יש גופה, תשתמשי בגופה. את לא צריכה להריב עם סטרנגס מולו. להריב עם גופה. את צריכה סטרנגס להרים את הגופה? לא, את צריכה סטרנגס כדי להרביץ איתה. כי זה improvised weapon, זה לא מכיר. אבל יש לה proficiency בארבצה. לא, היא צריכה tavern brawler בשביל זה. הבונוס כוח שלך הוא 5. זה strength check, לא save. זה strength check. זאת אומרת שזה 4 פחות, זה 16. זה עדיין פוגע. כרגילי קוף 4 פלוס 5. הייתי מביא את קוביית נזק יותר גדולה לגופה, אבל אוקיי. אני מאמין שמגיע לי זה לא רק... גוף 6, אתה מרביץ פה, משהו רציני. זה לא רק עניין של
של כמה זה גדול או קוצני, זה עניין של כמה היא טובה ולגרום לזה נזק. אז אני חושב לילה מגיע אינספיריישן על שימוש במשהו שיש אימיוניטי לאימיוניטי אחר. סבבה, את מרימה את זה והרגל פשוט לך קרח, זה באמת פוגע, את מרגישה את הפגיעה וכזה. רגע, זה סטרייק פתק, את יכולה לצאת את זה רקליסטי. עם כל הפגע, זה לא משנה. אבל זה כבר נעשה. הוא פשוט ילך לכאן דרך הקיר, ונראה לי כן, יתרגט את הארץ אלמנטל. ביס? 13 לא פוגע. סורי. רגע. 13 פוגע. אני 14 ארמור קלאס. איך? כתוב ה-AC 13. מאיפה מגיע 14? הארמור קלאס של ארת' אלמנטל. אני מסתכל על האלמנטל, לא נכון. סורי. ארת' אלמנטל AC 17. 17? כן. זה מה שכתוב בדף במונסטר. 17? סאט בלוק. למה כולכם מופתעים מ-17? אני לא מבין. אני לא, אני שם גדול. אני לא מופתע, אני סתם רציתי להגיד 17. זה גוש אבן! אני מצביע על הייצוג עם האצבע של הבן. 15 פיט, זה הריינג', כן? או, עכשיו זה נראה כמו שצריך. אוקיי, זה היה קלוז, ועכשיו יעשה בייט. 24. שלוש ומעלה, בקיצור. יש לך יתרון או אין לך? אני לא יודע. יש לי יתרון גם. איך עושים יתרון? אלט. אלט, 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 אלט. אין בעיה. לא משנה. לא משנה. לא הצלחת, אבל לא משנה. תורי? כן. מידנייט עשתה בלר. זה מה ש-19 וקונצנטריישן אומר. מידנייט לא עשתה בלר. אוקיי, מינה מסתכלת עליהם, פותחת את היד, וביד יש קריסטל קטן. Can I have spiritual weapon level 3? spiritual guardian. spiritual guardian level 3. רגע, תזכיר לי איך הדבר הזה עובד? אבל זה בזבוז, יואל. יואל, שלח את התיאור של לחש, ספלג'ל. לא, של הדבר הזה. של האייטם, ספלג'ל. יומנט מטיל את הלחש, ואז כל אחד יכול להשתמש בו. איך קוראים לזה? ספלג'ם. ערן, זה הספלג'ם שאני הבאתי לו, אני מזכיר לך. אני לא זוכר איזה רמה זה הספלג'ם. אני הבאתי לו ספלג'ם שם, רמה 3. יש כמה, אלם, יש כמה רמות לספלג'ם, אז יש כמה סוגים של אבנים. כן, הרמה 3 זה לא התופעה, אני לא חושב שזה יעבור במקרה הזה. למה לא? Because you are an earth elemental, you don't have that spell in your spell list. I don't need the item. While holding the gem, you can cast a spell from it as an action if you know the spell or if the spell is on your class's spell list. You currently do not have a class. או, באמת? חשבתי שכל הקטע של ספלג'ם זה שזה מאפשר לך? לא, ספלג'ם אפשר לך, בתור דמות, לשמור לחשים לאחר כך. כי אני חשבתי, כי חלק מהסיבה שקניתי אותו זה שדמויות אחרות יכולות להיות לך. בשביל זה יש רינג אוף ספל סטורי. זה אפשר לעשות מה שבא לך. כן, אבל ארת' אלמנטיה לא יכול להשתמש בציוד. דרואיד לא יכול להשתמש בציוד, הוא בולע אותו. בגלל זה לקחנו את הג'מס, כי זה משהו שאני יכול להחזיק, לא בצורה של חיה. אבל זה לא מה שהדבר הזה עושה. אוקיי, אז אנחנו כרגע נדלג על זה, בסוף המשחק אנחנו נדבר על לראות מה המכניקה של זה, יואל. אז בוא נעביר את זה בינתיים. פאקינג שיט. אני תופס את הארת' אלמנטל שתקף אותי. מרים אותו. זה לא עושה אותו. עשרה לתוך ה... אייסליט. אני רוצה שתגלגל לי אתלטיקס דבר ראשון, לראות איך אתה תופס אותו. אוקיי.
אני מניח שאתה עושה מובמנט פנק זה לזה יואל. תסתכל איזה מרחק אתה רוצה לזרוק. אני יודע שזה רחוק, זה בסדר. אתלטיקס? כן. אוקיי, הוא ככה, אתה מרים אותו כזה, אבל זה לא מזיז לך. גלגל, גלגל סטרנגת' צ'ק. אתלטיקס גם? לא, סטרנגת' צ'ק. אובייס. תן לי קוף שש. שנייה. סופרייז קלריק? אם כן, לך שני צעדים לאחור. אוקיי. הולך להפוך לפצצה. אז מינה מרימה אותו וכזה זורקת אותו, סוג של מרביצה לו עם ראש התקרה והוא נופל על הרצפה לידה וחוטף נזק מהנפילה. טוב, תקיפה, אז הוא פרו, נכון? כן. זה דרך מאוד מסובכת לעשות טריפ. אל תתאמרים, נכון? לא, הוא לא שואל אותי אם לעשות אטאק באדוונטג'. זה אלט. לא משנה. אבל שלי בקפה. קריט. יואל, שים לב שזה היה הדבר הנכון לזרוק אותו, הגלגול השני יצא 20, לא הראשון. אוקיי, עוד משהו? האם הוא קם? Do you want to step on its head to make sure it's dead? אני מתנגש, אני עושה כזה, רק תגעו! הוא קם? לא, הוא כרגע הרצפה. הוא עדיין לא קם. הוא פשוט ילך דרך קיר לכאן, וירביץ לארת אלמנטל? לא. ותור רגנר. אוקיי, אז אני אומר פשוט בראש, אני הולך לסמוך עלייך הפעם, אני מקווה שאני לא אתחרץ. יותר משני צעדים זה רק בסדר, אני רק צריך גישה מצפונך. אוקיי, בתור אקשן אני אעשה דודג' אקשן. אז אתם רואים אותי פשוט עם השריון מתחיל קצת יותר להיות מוגן יותר להתקרר עם שריון והנשק בצורה של הגנה יותר מאשר התקפה. אני אלך שני צעדים אחורה. רגע, מה זה הדבר הזה ולמה אני... זה... אתה משתף בטמפלי טול. I don't want to use the template. זה שלך של הסמל של הדפות. ראס מאנסטר לא ברח מפה עם כל הבלגן? עכשיו הוא כן. אני מניח, הראס מאנסטר בכלל אתה סימנת אותו בתור מישהו שאתה רוצה לפגוע כי ראית אותו כשהטלת. הוא היה הופך למסננת כל כך מזמן. עכשיו הוא נכנס לטווח. ערן, לזה שאתה כפופוטונית עליי, אם הוא רוצה... לשניהם יש. מאיזה שניהם? לא, נכון, הוא סלואוד, אין לו ריאקשן. אז אין לו. לא, לאחד מהם יש, לשני אין. מה זה אחד מהם? אני לא רואה אף אחד. מי זה השני? אנחנו רואים הרי מלא נטים. מדרום יש. אז אנחנו לא רואים. מה היותר טוב שלו? הבית. לא, לך לאחור. זה בדיסאדוונטג' כן כי עשיתי דודג' אקשן. הוא מחטיא אותך בכל מקרה, הוא לא יכול להחטיא יותר, יותר גרוע. אוקיי. אז בכל מקרה אני מתרחק ואני מתחיל להתקרב לבחורים האלה. למה זה לא עושה לי פולו, הוא פשוט העילה? כי לא חיברתי אותה אליך. אוקיי, חבל. עדיף לחבר אותה אליי. עצור. אוקיי, עצרתי. כאן זה בסדר? שני... חמש די שמונה, כי הכנסת שני יצורים לטווח. הם נכנסו פעם ראשונה בתור לתוך הטווח. אז זהו, אוקיי, עכשיו זה עובד. השלישי מת. לא, השלישי עוד לא מת. לא, יש להם מלא... הוא עוד לא מת, לא, הוא חי. יש שם, אני סופר פה שלושה. עכשיו הוא לא חי. אתה רואה שחר, שים גם השעה מגלגל נמוך, לא רק אתה. יפה.
כן, הוא מת. גלגול טוב? אחלה גלגול יצא לך. Yeah, the one that's... the one that's prone is... פשש, אבל... כן, נראה לי גם בגלל מה שהם, אז כשהם מתים הם סוג של קצת נמסים לתוך הרצפה כזה. אנחנו לא מקבלים את זה כי אנחנו משתמשים בהם להרביץ אחד לשני איתם. לא, זה עדיין, זה עדיין צורתי, זה פשוט כזה קצת נמס. אוקיי, וזהו, זה התור שלי. אני אעשה אינטרן. זה מה שעצר את ההופ גובלינים. שיר הולכת לה בשקט לכאן, לכאן, לכאן. היא הולכת לכאן, קח את הטאק הפרטון שלך עם מר בחור. כן, למה לא? כן, למה לא? בית. אוקיי, ושיר תופסת מניחת היד שלה על הכתף של רגנר, אומרת, סופרייז וויזר, סופרייז קלריק. They mentioned or. לא, חמש. דיימנשנדור. מגיל. אתה עושה ריאקשן התקפה? לא, אתה לא. דיימנשנדור. כי ראיתי, הקובייה הזו אני ראיתי נרקה, ערן. אז דיימנשנדור לכאן, כאילו אנחנו נהיה בשני אלה. אוקיי, אז אתה תהיה פה. ואתה תהיה פה. ושיר עכשיו הכניסה ארבעה יצורים חדשים בתחילת תור לטווח של הלחש. Spirit Guardians 23 blah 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 blah. Isn't the most annoying thing in the world. When a creature enters the area for the first time on a turn or starts its turn there, it must make a wisdom saving throw. Okay. On my turn. 2, 3, 4, הוא מת. לא! פסט מונסטר. הם כולם כמעט הצליחו, כן. הראשון נכשל. אני מקבל את כל ה-23. ו-11. בסדר, אנחנו משחקים פה לונג רן, סך הכל. רן! הוא בורח, הוא לא השתפק רב. ושיר בתור בולסק מניחה לבחור הזה את ההקס שלה. איזה? זה. הקס. הקס. וואי, אני לא רואה את החיים שלו. אופס. תוריד את ה-23 מחדש. עדנו את יואל. מה? יואל נעלם. אלון, תעשה אל, תראה שאתה רואה הכל. כן, אני כאילו ה-11 דמג' תקוע לי על המסך, כאילו, אבל לא... תעשה 5. ערן, הוא צריך לחטוף את ה-23 שהוא חטא. נכון. הנזק שלי משאיר חותם. 23, מה 11? לא, הראשון חטף 23. הראשון, אוקיי, סטה, נפלא. אוקיי. אנטרן, אני לא צריך לעשות אנטרן, עשית לי. 25 זה יותר מדי, אז הוא יגיע לכאן. הוא יגיע לכאן וינסה להרביס לארת אלמנטל. בהצלחה. 24 פוגע. והוא נראה גם עצבני ספציפית על שיר, למרות שהוא עושה את זה בצורה אפתית מאוד. 24 פוגע? לא, זה שיל. אז לא משנה. Where is my shield? אוקיי, הוא ינוע לכאן ולכאן. עשרים ושתיים פוגע במידנייט. באר פלמנטל. למה אתם מורידים לפול ה-HP כל פעם? כן, החיים שלהם, ההתקפה שלהם... יש לה רזיסטנס למתקפות לא קשורה. יש לה דמג'. זה קצת בעיה כשאתה הופך דמות שחקן לארת אלמנטל, אני לא רואה את האימיונטיז ואת הרזיסטנס. הנה זה. אוקיי, צריך לזכור. נראה לי. חשוב לזכור. כן, זה פירסינג. תור אברוס.
אוקיי, שנייה. בוא נראה. אז החזרתם או אני אחזיר ידנית? החזרתי. אוקיי, אז האמצעי הזה, אני אגלגל עליו התקפה, כאילו, את ה... טול דה דד. שנייה רגע, זה קצת איתי. קצת בלשון המטה. זה טוב שזה איתי, אחרת זה היה נגדך. דרך אגב, ערן, תודה שהזזת ככה את היצורים, כי זה הביא לי את הפתח המושלם. התלבלתי בין שתי מקומות, ואז הזזת אחד, ואז זה המקום לשים את הקטריק. מה זה, מה שעשתה לי נזק אחד, מה זה? כן, הבדיחה שלך עשתה לך נזק אחד. יואל, השארתי לך פה נקודה קטנה לזרוק גופות לתוכה, שימותו. הוא עדיין עומד. Where are your fireballs now? אולי אבוקיישן, אנחנו לעולם לא נסלח לו על פיירבול במקרה הזה. עבר סיים? חמש בלי שמונה, נכון? לא רגע, בוא נראה. כן, כן, שווי. גלתי, מי שטיב תשע? אין לך מזל. 22. סגרנו את זה. אוקיי, הוא עדיין ירביץ לאבריל. היי, תרביץ לי, אני מאחוריך. זה ראונד חדש? כן, כן. אז אני ארביץ בחזרה. תרביץ בחזרה? פה אנחנו רואים איך הפארטי שלנו באמת פועלת בצורה יעילה. אני רק אומר, רן, יש לו מישהו מאחוריו שעושה area of effect והוא מרביץ לי. אני יודע. ארמה של מכה. הוא חי עדיין? אתה תרגעת את הלא נכון. אוקיי. אבל בסדר, הוא יחטוף את הנזק. אוקיי. דרך אגב, שימו לב שזה שתקף את אבריל הוא סלואוד. נכון. אז התקפה שנייה תבטלו. אוקיי. צריך להיות להם איזה סימון כזה של סלואו שתזכור. יש עליהם. יש עליהם. אוקיי, משום הוא... זה שתקף את שיר גם סלואו. משום הוא לא נותן לחטוף את הנזק. אז אני פשוט נסמן לו 14. הוא יתקיף את שיר. Good luck. הוא רק הקסט. כן. אבל שיר עדיין עם שילד. מה רגנר עושה? רגע, תן לי 5-8. בהחלט. 21. אוקיי. תראו את הפעמים ששחר גילה על 5-8 בקרב הזה. הקלריק הוא... אל תשכחו, אחד הדברים החשובים זה לזכור שמאוד יעיל להזיז את הקלריק על שדה הקרב. לגמרי. מה רגנר עושה? אני אסתו בפיירבול. רגע, אני מחפש את הקסם. מה, איפה הוא? ספל. טוב, זה התור שלי. יא, שור. 5-8. רגע, אתה אמור למות. קצת מעליב, אבל... You were supposed to be dead. You were supposed to die. אמור זה שם של דאג, והוא כבר לא סלואוד, ייי! אבל הוא חוטף. יש עוד מישהו סלואו? רגע, בוא נראה. כן, יש עוד את מטאבוליק. הוא חוטף 21-10... לא, הוא מחוץ לטווח שלך. זה אחד שפה. כן, שמתי לב עכשיו. יש ארבעה למידנייט. הבא בתור אחריו, אבל. אבל למידנייט לא אכפת. אוקיי, הנה האחרון של סלואוד, בוא נשתמש בגלגול שלך, של ה-21. הוא הצליח. יפ, אז הוא עוד יצא. ואז הוא יתקיף את שיר, ויחתי. בתור שיר. שיר! נורמל שילד.
מה מידנייט? פשוט target the dead ones או not almost dead ones. ואחרי שאני אסיים עם הבחור המקולל. אוקיי. 1, 2, 3. נראה לי עומד. תעשה אותם יותר לאט כי אני עכשיו עושה נזק ידנית. מצטער. אז 19 נזק, 8 נזק ו-35 נזק. עומד, נקודה. מה? למה הוא חזר לו 11? אתה שואל אותנו? אני רוצה שאתה, כשאני לוחץ על דמג' תחטוף את הנזק. תודה. פוף, אף על הקיר. לא. כמה? 35? אני לא חושב ש-35 הוריד אותו. ושיר מעבירה את האקס ל... שומע את עצמי פעמיים לבחור הזה, כי מידה התבקשה. זה האקס החדש. זה האקס החדש. וואו אלוהים, כמה יצורים... כמה יצורים כאלה יש. לא, יש הרבה והם לא מתים כזה מהר. אבל תראו, אנחנו יש לנו טקטיקה נפלאה. הקוסם מאחורה זורק לחשים, הקלריק יוצר מפגע סביבתי שעושה בנו נזק, הדרואיד פשוט חוסם חצי מהם לבד, והסורסרר סתם מטילה למלא לחשים כי אפשר. 14 נכשל, נכון? כן. אז תן לי 5-8, למרות שאני לא יודע כמה זה משנה. הוא יכול לגלגל 5. 5 משנה רן? לא. אז תוריד אותו. כן, היא... מה היא תעשה בכלל? תשאר כמו... דוג' אקשן ותסתתר מאחורי אברוס. דיסטרס פורס. אבריל. אני לא זוכר את כולם בעל פה. אני זוכר שניים, שלושה בעל פה, אני זוכר. אבריל מוקפת גופות. יפ, אני עומדת על הגופה את הדבר הזה. Feels just like her. כן. ואת היצור הזה, סומן, ואני תוקפת אותו ב-Reckless. אז strength פתרון. שימי אפשר את לוחצת על strength ולא על strength save. אוהו! נייס, שתי כופה בפלוס 5. אתה לא עושה לה אוטומטי? רן, רגע, אתה לא עושה מקס דייס, לא די 4 פלוס 9 פשוט? כן. אז 12. מות יצור קטן. עוד אחד? עוד אחד, עד שהוא מת. כן, זה לא קריטי, אבל עדיין, כופה בפלוס 5. רגע, לאבריל יש ברוטל קריטיקל, לא? כן, נכון, זה אמור להיות עוד די 4 או עוד 4, מה אתה עושה את זה? רגע, ברוטל קריטיקל, you get an extra damage dice. אם אתה עושה את הדייס מקסימום, אז תוסיף את 4. אז כן, צריך להוסיף את 4. Still alive? לא, זה לא להוסיף את 4, זה להוסיף עוד 2, אז כן, עדיין בחיים. תגלגלי את אחת תקופה 4 שלך. קדימה. שש. עוד... אחד דמל! The 1HP monster! The 1HP monster! הוא על 2%! הוא על 2%! פאקי דמל! מידנייט! I still need to leave! מידנייט. לך, לך? לא סימנת מטרה. אוקיי, אבל אני אתייחס למה שהוא עשה, אז apply damage. I said apply damage. Why aren't you applying damage? 15. הוא חוטף בוקס דרך הקיר, פשוט מין אני מתעלמת מהקיר והוא חוטף בוקס דרך הקיר. מי? זה עם העין. אבל חשבתי שאתה רוצה להשאיר אותו. לא. זה לא משנה, שיר יכולה בתורה להשתמש בעוד בונוס אקשן. אפליי דמג' או! היא דד.
והיא מסתכלת על השלישי שנותר ועושה לו ככה. הוא נראה באמת כאילו כל הדבר הזה ממש לא מעניין אותו, אבל הוא עדיין שם כי ככה. מישהו מדבר פירונית? או בטעות? ראונד 6, אבריל. אני יכול לדבר את כל השפות, אבל אף פעם לא נדרשתי לעשות את זה. אני עושה עוד צעד אחד קדימה. ואני אתקוף אותו ברקלס. המספר מטרה הוא 9. מה זאת אומרת? את צריכה לגלגל strength save, את צריכה לגלגל strength save פלוס, סליחה, strength check ביתרון ולפגוע ב-9 או יותר. זה ה-AC שלו, כי הוא slowed, 9. מדהים. אני חושב שזה פוגע. היא הולכת על הקריטיקל, רן, לא הבנת? כן. זה כאילו היא ברברית או משהו. נזק, מלא נזק. אז כבר פוס 5? Give me damage, so much damage. כזה, פאף, פאף. עוד אחד? יא. זה הספיק לך. הוא כזה, אתה רואה אותו כזה חבול ודם זרם לו מהפה, הוא כזה... לא כיף כשהם לא בוכים. שיר. אני אומרת... רגנר, אני מאמינה שאתה יכול ללכת לבד את שער הדרך. היא הולכת לפה, זה כמה זה עלה לי? רגע, זה לא מראה לי את ההתחלה שלי. תחזור לפה. נעשה reset movement. זה משגע אותי כי אני לא מצליח לשבור את הקו. עם רווח. אני צריך חוץ, אני צריך רווח? לא, רווח מקפיץ אותי למיקום. טוב. בכל מקרה, זה היה 15. אוקיי. זה בגדול עוד 15. כן, זה לפי הקוביות שאני עובר זה אפשרי. אני עובר באלה ושיר תשים על הבחור הזה את ההקס בבונוס אקשן. קרן ראשונה עליו, שתי קרניים אחרות עליו. אוקיי, תן לי את הראשון. הראשון בלי... שנייה, תוריד מזה, תוריד מזה 5 ואני מצטער. רגע, רק 10? כיוונת ללא נכון. זה רק 10 ל... נכון, כיוונתי ללא נכון. זה היה צריך להוריד לו 10. להוריד לו 10? למה 10? כן, כי עליו לא האקס, האקס נמצא על השני. אבל אמרת את זה. לא, על ה... זה הראשון, כן. זה האקס, זה הראשון שמקבל קרן, השניים האחרות זה על השני. גלגל את זה שוב. אוקיי, לגלגל שוב את המתקפה, והפעם אני אזכור להוריד את האפקט של האקס. טוגל אפקט אוף, ספלבוק. הנה. He dead. He dead, יופי, ועכשיו על הבחור עם ה-X, אפקט. ואברוס מרגיש את ה-slow pug. כן. שתיים. נזק סביר. די נומד. ושיר תנסה, כי היא מכירה את מידנייט. לא, אין לה עוד תנועה, לא משנה. היא לא תנסה כלום. אנטר. הוא למזלו מחוץ לטווח של הספיריט גיידנס המתנים האלו. הוא ינסה להרביץ לאבריל. רגע, השארתי אחד למעלה. 16 מחטיא, 18 אמור להחטיא. לפגוע. זה כתב מיס. אני חושב שה-AC שלה אמור להיות 19 אם היא משתמשת בקלוק אוף פרוטקשן. הוא לא דלוק. אני מורך אותו לתוך הרצפה פשוט. נראה לי שכן, כן. לא, הם שומעים אקסלמנטיאל מדבר, לא לתקוף את המלכה שלך. קרונץ'. אתה בטוח שזה עשה את ה-17 נזק? כי ראיתי כתוב 6. נכון, כי זה מה שנשאר לו. איפה האחרון? אני לא רואה אותו.
אחרון נמצא פה. תור מידנייט, מה מידנייט עשה? וזה לא נגמר סלואו כי הוא עדיין סלואודר. אה נכון, הוא עדיין סלואוד. איפה פה? ליד, מעל רגנר. תקל. אני לא רואה אותו. הוא שם, תאמין לנו. כן, כן, הוא למעלה. מה? הוא לא נותן לי לסוס. קצף 5. לא, הוא... אתם טוקן מובמנט קאנסל וויד לאסט און וול. אני לא גם... הוא נכנס בקיר. אה, אוקיי. נראה לי, אתה... אוקיי, אני לחסתי את התנועה, תן לו רגע. תן את ה... תעשה את הסליים שלך בכל מקרה. אוקיי. לא יכול לעשות עליו טאבלט משם, אז לא משנה. אנחנו נתמודד. אחד, שתיים. יש לך מזל שהוא סלואוד. 20? לא מספיק. זה בסדר. רגנר פה. ואם הוא ישרוד בתור שלו הוא ימות. הוא is dead. אז מה רגנר עושה? רגנר ילך לכאן. רגע, ילך לכאן. שנייה, אני צריך לסמן את זה. אוקיי. הוא ילך לכאן. יש קצת בעיה עם התנועה כרגע. אבל בסדר. אוקיי, בגדול הוא פשוט ילך איזה צעד או שניים אחורה כדי להוציא אותו מהטווח ואז זה ייכנס בחזרה. ואז זה ילך בחזרה. שחר! שחר! נרקוד. שחר! כך גם מספרש. אני כזה, אוקיי, לפעמים צריך להתרחק בשביל... תן לי את ה-5.8 שלך. לפעמים צריך צעד אחד אחורה כדי לראות את התנומונה המלאה. כן, בדיוק. דברים שרואים מכאן לא רואים משם. בתקווה הוא ייתן לי עכשיו את ה-Wisdom Save? זה משפטים של לנסרים לפני צ'ארג'. וואו, זה לא הדיסקורד, זה כל האינטרנט. כל האינטרנט? כן, הפייסבוק לא עובד לי. לי קרס עכשיו כרום, קרס לי. דה הל? כן. בעיה גלובלית באינטרנט, אנשים. אוקיי, מה הסייב שלך? אפס. גלגל קוף 20. אני חושב שהוא נכשל. יפ, 21 דאמג'. It is done. Indeed. Oh my god, thank the gods. דרך אגב, זה עדיין מראה לי את זה בקוין. תודה למורדין. גם הוא אחלה. טוב, יאללה. מידנייט מביאה לך קריסטל כזה של במבט עצוב כארס אלמנטיאל וגם. אוו, אני מצטער שזה לא עזר לך כל כך, אני אומר, ואני שם את זה בחזרה בפעם. בוא נראה, אני אתחיל לבדוק אם יש עליהם משהו? לא, לא אכפת לי. אנחנו... במקרה או בטעות? אתה רואה את שיר עומדת על הראש של אחד ומתחילה לבעוט אותו לבפנים? כי עדיין כועס על זה שהם הרגו את הדוב? לא, לא צריך לבדוק כלום, פשוט נלך. כן, את בועטת לה בראש והמגף שלך נכנס חלקית לתוך הראש שלו וקצת מתכסה באיכסר, זה אגב זה מרגיש חם, לוהט. שאלה, הגופות של הגובלינים הם שלדים או משהו, או מומיפייד, בי פייר? חרוכים, כמה חרוכים? חרוכים מיובשים או חרוכים טריים? שנייה, אני רק צריך אותו בשביל לסמן ככה. אל תאכלו אותם למרות שהם well done, כאילו באמת. אם הם לא טריים, אני רוצה את הראשים שלהם בתוך שק. אני מניח שאתם מבטלים את כל הסליט סטורם וכל הדברים האלה. יואל, אתה נהיית שיר? לא, יש... למי יש סיבה מאוד מוצדקת אם הראשים האלה יבשים לקחת? היא הולכת להביא מתנה... לא, יש להם ראשים, הם כרגע מכוסים בקרח ושלג. זה קצת מוזר כי הראשים שלהם חמים, אז זה כאילו... לא, ההופ גובלינים. מידנייט רוצה את הראשים של ההופ גובלינים, לא את ה... אה, אוקיי.
למה זה חשוב שיהיה שם? אקס. אקס. Got it. השאלה אם הם טריים או אם ישנים כבר. רגנר יודע מהבדיקה שלו שהם מתו לפני יומיים. אוקיי. אני בעד לעשות איזושהי מנוחה קצרה. שוב. אתה רוצה שנשב פה, יש פה אזור נחמד, אני לא יודע מה יש, אבל יש פה אזור נחמד, נשב עם הפטריה. כן, אני אשמח לחבוש את הפתעים שלי לפני שאני אמשיך הלאה. היא מסתכלת עליכם עדיין משדרת לכם בראש. מה לכל הרוחות קרה כאן? הילדים האלה הרגו לי את הדוב, אז החזרנו אליהם. הוא פשוט פגשנו כנראה כמה מערכות הגנה, והיינו צריכים לטפל בהם. שום דבר שלא יכולנו להתמודד איתו. אני אומר ואני מנפק כאילו אבק. אוקיי. בסדר, רגנו? כמובן, אני... רגע. יש לי משהו מעניין ששמתי לב כשבעטתי באחד מהם. כי הוא מתקרבת לאחד מהם ולוקחת סכין ועושה חתך ומנסה להרגיש עם הידיים אם זה חם מעל החתך. כן. יופי, היא כמה חם זה? חם מספיק לבשל פיסת בשר או חם חמים? לא, זה חם לנקודה של... זה כמו לשים את היד על נר. זה... you can take it for a little bit, אבל זה מתחיל יותר מדי. אז היא יוצרת לעצמה אזור כזה מוקף, ואז יושבת בחרימות הנעימה. נעים. סי קריצ'ר. מי שהיית אומרת את זה תוך כדי שהיא תופסת את הראש של האופ גובלין, מוציאה אותו ושמה בסק ואומרת לך. אתם לא חושבים שאולי זה קצת מוגזם מה שאתם עושים? הם הרגו לי את הדוב. אני תקוע באופן. ערן, אם אני מזיז וכאילו בודק בלה היצורים האלה עם החרב כזה בזה, אני לא מוצא משהו, נכון? אני לא כזה... איזה חרב? יש לי רפיר. זה עובר דרכם. סבבה, אני מצליח להתנגש עם משהו... ברצפה כשאתה פוגע בה. אוקיי. אז הם לא מחזיקים שום דבר בטעות. אני ניסיתי את הכבר הברוס. זה ידרוש לחפש. אני אעשה חיפוש קצר, כן. אני אזכיר לך איך היצורים האלו נראים. פורוס, אתה יודע מה זה בכלל? הם נראים כמו ילדים מוזרים, חסרי פרופורציות, לובשים מה שנקרא סוג של חיתול, וזהו. אתה בטוח שזה לא ליצן מאית? לא, זה לא הליצן, זה לא אית. הדבר הכי מפריע לי בתמונה שלו זה השלושה אצבעות ברגליים. זה כי אנשים לא אוהבים לצייר את האצבעות הקטנות כי זה לא נוח. לא תפרים? לא תפרים. או העיניים השחורות? לא. בשלב הזה רגנר פשוט מפנה לכם את הגב, הוא פשוט פונה לאבריל. לי יש סיבה שתוך כדי שהיא עוקרת את הראשים מהאופ גובלינים. קודם כל, יש משהו על האופ גובלינים באמת? כל מה שאתם מוצאים עליהם, יש להם את הציוד שלהם. לא מעניין. ואת הציוד שמצאתם. מה מצאתם עליהם? פלסטרון, פלסטרון של הקוסם. כמה גופות יש פה שלהם? ארבע. ארבע, אז מידנייט נותנת לאבריל סאק עם ארבעה ראשים סקול פופסיקלס? סקופסיקלס. כן, אבל תשמרי לי את זה בינתיים, כי אני רוצה להביא את זה לברייקר, כמתנת יום הולדת. אני בעד. זה נראה שהחברים החדשים שמצאת כאן הם די קצבים, הייתי אומר. זה למה אימצתי אותם. איזה אלמנטי על גרגור מוזר של אבנים? טוב, אני מודה שיש לזה את השימושים שלו, אם כי אולי זה קצת פחות הטעם שלי. אם אתה רוצה לנוח אתה מוזמן, אברוס כבר אתה רואה אותו שוכב בתוך כיפה. אברוס, בוא, למה עשית את הכיפה שם כל כך רחוק? כי אני לא רוצה להיות במרכז הברזל. אבל עכשיו אנחנו לא יכולים להיכנס. כבר בפנים כבר זכית. לא נורא, אתם תהיו בחוץ. אוקיי. אתה יכול להגיד חמים ונעים פה.
בוא תשב איתי. אני מודה שיש להם את היתרונות שלהם, אבל כמו שאמרתי. אצל אברוס, פרידי צ'יל כזה שם, זה כזה... כן, רגע, אני מניח שאברוס כלל את הפטריה? כן, הוא כלל את הפטריה. אז היא יושבת ככה מצמק לסעות הפינה, ואולי קצת נשענת עליך, קצת דוחף אותך, כזה... קצת צפוף פה. אברוס... הנה, הנה, בסדר, אני זז, תיכנסי, אברוס כזה... נשכב שם כזה. זה איפה שזוקס? הוא אמור להיות באזור. תני לי שעה. כאן יש חבר'ה נחים, וכאן אתם שומעים קלק ואיברים נשלקים וכל מה שאתם לא עושים שם. לא, לא, זה כבר סיימנו. אני לא חושב שגופה של אוב גובלין שרוף ואחר כך כפור, יש לו הרבה התנגדות שאתה תופס את הראש ופשוט קורע את זה החוצה. כן, זה כזה... זה אמור להישבר כזה, רגע. אוקיי, תודה לכם על זה. טוב, אז אני מבינה שאני הולכת להסתכל פה על המסדרונות, כי זה המקום שאני בחרתי לשבת בו. שורט רסט. שורט רסט. אוקיי, אז גם אני רוצה שהיא תעשה שורט רסט. כן, גם שווה שהיא... רסט. תגיד לנו מתי סיימנו, אני אגלגל קוביות. רגע. אפשר לגלגל רן? כן. אוקיי, קול. אוקיי, עכשיו בוא נראה איפה... הנה כאן, שורט רסט. בסדר. אני לא מבין למה אתם מגלגלים קוביות. אני לא נפצעתי. חוץ משכן. לא תקעו אותי פעם אחת בקרב הזה. אבל הייתי כל כך רחוק. זה נראה נחמד שזה כבר מוסיף לך לבד את ה-HP. וספר לך כמה ויבל. זה כן. אתה רואה איזה יופי זה? אה, לא, זה נחמד. כן, ששיר תמיר את הספל פוינט שלה. עוד אחד אחרון או שזהו? לא, זהו, נשאר לי 3 HP למקסימום, אני כאן, כאן אני מסודר. באמת, וואי, השתמשת בכל כך הרבה. כן, הרבה. אני הייתי 50 מתוך 123, הם עשו נזק מצטבר. תשיג יותר קונסטיטושן, כמו שיש לי אבן לאבריל. מה? תשיג יותר קונסטיטושן, כמו שיש לי אבן לאבריל. יש לו כמעט אותו HP כמו אבריל. כמעט. והרבה שריון, 22-4. איך זה באמת? איך מה? לאבריל יש לו יותר hit dice, הם יותר גדולות ויש לו יותר קון. היא גלגלה את האחרון. לא, לא ספרנו את זה. ספרנו את זה? לא ספרתם את זה? אני לא יודע, ספרתם את זה? אני לא זוכר. אני לא יודע, ספרנו את זה? אני לא זוכר. מה? את ה-hit dice האחרון שגלגלת כשעלית רמה. זה שגלגלתי וקיבלתי פחות מ-126 ואז אמרנו לא נתחשב בזה? כן, זה קרה? אוקיי. זה קרה. I'm just testing. רגע, אבל העלית את החיים שלך? או... לא, לא, אמרנו ש... אמרנו ש... שנשמור 126, שזה מה שקיבלתי בלבל 11 במקום... אוקיי. אוקיי, אז עוד נקודה לבדוק אחרי המשחק ערן, HP של אבריל. טוב, זה הגלגול גרוע. כן, מה אתם עושים? וואלה. כמה זמן הגופות נשארות חמות? לזמן שאתם פה לפחות. אבריל יכולה גם להחזיר היט פוינטס אם היא רוצה. אתם רואים את הארס האלמנטיאל מנסה להפוך את הגופות האלה לחמר, לראות אם אפשר לפסל איתם, אם הם גוי או הם שומרות? לא, לא. Surprisingly, yes, they are גוי, זה כזה. אל תקחי את החמש שלי. מסתכלת על שיר כזה. אוקיי, שני אותה. לא, את החמש יש כבר אצלי, יחסה. לקחת חמש גופות. אם אתם... היא הקיפה את עצמה בחמש גופות שהיא פתחה וכזה הוציאה, ושיהיה לה חמים ונעים.
מי שמסתכל על רגנר, הוא לא מסתיר את ה-judgmental look in his eyes while you fucking mess around with dead creatures' corpses. הם היו מעצבנים. מידל מסתכלת על רגנר ואתה שומע בראש, אז אתה אל תשחק עם העוף פעם הבאה בשולחן שאתה מזיז את החסה. וואו, אוקיי. כן, אוקיי. אני... סוגרים להיום או אתם רוצים להמשיך באמת? אפשר לסגור להיום? כן, נראה לי לסגור להיום. נראה לי מקום טוב אחרי הקרב. אחרי הקרב ושורט רסט זה מקום טוב. באמת, אחלה של תצוגה של פעילות בתור קבוצה, לדעתי. בהחלט. We're annoying motherfuckers. כן, לא, הדברים האלה לקחו לנו הרבה זמן להילחם איתם, כי... נכון, אבל בגלל זה זה כזה, כאילו... האסטרטגיה מנתה את עצמה נהדר, כי כאילו, מה שעשינו זה לתת לך עוד זמן. זהו. זמן עם היכולת שלך זה כאילו... תקשיב, אני שעשיתי לך את ה-Dimension Door, זה כאילו עשיתי Fireball עליהם. זה אותו דבר. כן. תכנס, גם הייתי יכול אחרי שהייתי כבר למעלה לרדת למטה בתור שלי ולעשות נזק לאש למטה. כן, ואתה אחד האחרון להשאיר שייכנס לטווח שלו. זהו. כן, זה פעם הבאה. פשוט הייתי גם יכול, אם הייתי רוצה לעשות את הספירט של weapon, ותוך כדי לעשות בונוס אקשן עוד ועוד נזק, אבל אמרתי... בוא נחסוך בלחשים, כבר השתמשתי בלחש אחד רמה 5 ואלה ימותו גם ככה. לחש רמה 2? בסדר. לחש רמה 2 ל10 סיבובים זה 28. זהו. אני עשיתי את התפקיד של הסורסר, להשתמש במלא לחשים במעט זמן. וואו, אני כאילו עדיין מלא לחשים, אבל רוב הלחשים שכרגע הם יוטיליטי, הם פחות לחימה, האמת. לא לקחתי יותר מדי לחימה, לקחתי דברים שעוזרים לנו. בזה, אבל יש לי כמה מגילות לחימה אם אני ממש צריך. זה יהיה בסדר. בסדר. לא נורא. אוקיי. אם ממש צריך, אני פשוט עושה את החרב ומתחיל להילחם באטרף, כאילו. אתה אמרת את האטרף, ראית את רבסטייאת דיביאנטי כזה דרבי שרוקד עם... ניתר שחורה זורחת את השטופים. טוב, אז בזאת אנחנו נסיים. תודה רבה, אני מקווה שזה לא היה מתיש מדי, קצת חשבתי על זה שלא הייתי קצת מתיש. בסדר. וזהו. זה משעשע אותי שזה היה הקרב מיד אחרי שאמרת, אויב אחד גדול, אין לי סיבה לסרוק עליכם, הרבה מבין קטנים. זה היה מוכן כבר כמה זמן, רק שלא. האם הקרב הבא יהיה איזון אחד גדול והרבה קטנים? אם תחליטו, אוקיי, איך שאני רואה את זה, לאן שאתם הולכים עכשיו, יש התקלות מסוימת, היא לא חד גונית, ואם תחליטו להכניס את זה לקרב, אז אני מקווה שזה יהיה מעניין. תקשיב, אם אנחנו נלחם בזוד או לא, זה תלוי כמה הוא נחמד. זהו, זה יותר צבעוני מסתם אותם יצורים שוב ושוב. אוקיי. ערן, שני דברים. דבר אחד, קודם כל אני חושב שמגיע לרגנר לעלות לרמה 11, כי הוא הציג חלק מהמטרות שלו. אתה יודע, חלק מהמטרות שלו זה לחקור דברים עתיקים, ציוד וחישול וכאלה, וחלק מהמטרות שלו זה גם היה פועלה למצוא איזשהו תירוץ או איזושהי סיבה או משהו שישאיר אותו. אוקיי. תכלס. רגנר יעלה לדרגה 11 בלונג רסט הבא בגלל את הציפור של אבריל שהוא עזר אבל בשביל זה צריכו לסיים את היום הזה ולחזור למעלה. היי חבר'ה, מה דעתכם על לונג רסט? ואני עדיין, אני למען האמת עדיין מחכה בעיקר למידנייט שתעשה עוד צעד רציני לגבי הסיפור שלה, כדי שהיא תעלה לדרגה 11. אין לי מושג, כאילו...
יש לך פה מכניקל, אולי הקוס הזאת ייצור לך מכניקל מייט. מכניקל מייט, אלק. אני לא צריכה שום דבר שעובד על בטריות, חתיכת מטומטם. לא, לא, דבר ראשון... סייבורגים, יואל. דבר ראשון... סייבורגים, חצי חצי. דבר ראשון, המנהל של דרור מרקו מחכה שתחזרו עם הלחש. התחלתם לנוע לכיוון הרפל, שאלה אם מתקדמים לזה מעבר. וכמובן יש עוד קוסמים שאפשר לפנות אליהם, ואולי זוקס יכול לעזור. או, ודבר אחרון, יש משהו בנקודה של אלם, אולי תעשה לעצמך חתולים רובוטים, וככה תשלים את השושלת שלך. לא, שחר, ההצעה שלי הייתה שניצור מייצ'ו רובוט, והילדים יהיו חסים רובוט חייצי אורגני. כן, אבל אז אני לוקח את ההצעה שלך, ואני מוסיף לזה, שהם יהיו פשוט רובוטים, הוא יעלה את ההכרה של מידנייט לרובוט. בבקשה? עקרונית מידנייט, אם הקוסם הוא מקה מייג' כלשהו, אוקיי? הוא מקה מייג' בצורה כזאת או אחרת. אם הוא היה אבוריישן מייג', היה סיבה לדבר. פגשנו את האבוריישן מייג'. הוא לא רצה לדבר איתנו, הוא יצאנו מספר פעמים. אבל זה הבעיה עם אבוריישן מייג'ים, הם צריכים... מה אתה רוצה? לפעמים אנשים צריכים להבין שאפשר לפתור הרבה דברים בדיבורים, או לבקש, או לשאול, אבל האבוריישן מייג'ה זה לא הבין את זה, ולכן הוא נץ. אחרי שהוא כמעט שחט אותנו. בפעם הראשונה, בפעם השנייה חיסלנו אותו בקלות. הפעם הראשונה... קלות זה מילה גדולה, קלות זה מילה גדולה. בפעם הראשונה היה לנו סיכוי. זה היה תכנון, אבל... אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים באמת לדבר על הסטון ספלס האלה. אוקיי, אז בזאת אנחנו נסיים פה, ואני ארד משידור. להתראות.